אז ככה, חודש אלול, כידוע, אינו מפורש בתורה. בתורה שבכתב חודש אלול לא מפורש, וגם בחז"ל כמעט ואין נזכור לחודש אלול. כמעט לא מדובר כלום על חודש אלול בדברי רבותינו, והדבר הזה כמובן צריך בו. מצד שני, אנחנו יודעים שהראשונים הביאו הרבה רמזים על חודש אלול, גם הארי, אבל לפניו הראשונים, כידוע, בעל הטורים, כמו שמופיע פה באות הראשונה, ועוד מעט תסתכל בזה, את לבבך ואת לבב זרעך, זה ראשי תיבות אלול, וגם לולא האמנתי, זה אותיות אלול, וכן איש לרעהו מתנות לאביונים, זה אותיות אלול, ואשר לא צדע והאלוקים נא לידו ושמתי לך, זה אותיות אלול, אני לדודי ודודי לי, זה אותיות אלול, וכן הרבה מאוד רמזים, עד שרב מוישה בא ואמר, אם אני לא טועה ככה הוא אמר, שלא מצאנו דוגמה נוספת בתורה לתופעה כזאת, שמצד אחד היא לא מפורשת בכלל בשום מקום כמעט, ומצד שני יש לה ריבוי רמזים מופלג, אינפלציה של רמזים. כמדומני שהוא אמר פעם שיש 20 רמזים בראשונים שעוסקים בסוגיה של חודש אלול. והשאלה היא למה? מה הסוגיה כאן? זאת אומרת, השאלה היא כפולה, למה זה לא כתוב מצד אחד ולמה יש רמזים מצד שני? בעל הטורים מאוד מפורסם, זה נמצא באות א', את לבבך ואת לבב, אומר בעל הטורים זה ראשי תיבות אלול. לכך נהגו להשכים ולהתפלל סליחות מראש חודש אלול ואילך. זה מנהג הספרדים כידוע, האשכנזים לא נהגו את זה. אבל על כל פנים, בעל הטורים למד שהמילה את לבבך ואת לבב זה ראשי תיבות אלול, זה דבר שהוא כתוב בתורה, כן? זה יוצא מתוך התורה. אבל המסקנה פה היא לא כל כך ברורה. לכך נהגו להשכים ולהתפלל סליחות מראש חודש אלול ואילך, זה לא כל כך ברור איך התוצאה יוצאת מהעובדה של הראשי תיבות הללו. למה הראשי תיבות הללו מכריחים שיש צורך להשכים ולהתפלל סליחות מראש חודש אלול? בסדר, כתוב פה באמת, עצם הרמז לא כל כך ברור. כן? התורה מספרת על זה שאומה לשם את לבבך ואת לבב זרעך, דהיינו התורה מדברת על כך שבזמן התיקון העתיד לבוא, בורא עולם יסיר את הרע ואת היצר הרע מקרבנו, והרמב"ן פה מדבר שיוסר היצר הרע, הרמב"ן מאוד מפורסם, זה הכוונה אומה לשם את לבבך ואת לבב זרעך. בסדר, אני מבין, אבל איך זה קשור לכך שצריך להשכים ולהתפלל סליחות? זה לא כל כך ברור. וממשיך עוד בעל הטורים, וכן לולא האמנתי לראות בטוב השם, זה מה שאנחנו אומרים סליחות, האם זה לא מופיע בשום מקום בחז"ל? לא, לא מופיע בשום מקום בחז"ל. המקום הראשון נמצא בראשונים. בראשונים הטור מביא שיש מהגאונים שנהגו לומר סליחות כבר מראש חודש אלול, ויש שנהגו שלא לומר. רבי גאון כותב שבמקומו נהגו שלא לומר, יש כאלה שנהגו שכן לומר, אבל אין לזה מקור בחז"ל. מה? בזמן הגאונים כבר התחילו באלול? יש, בטור מביא, אם אני לא טועה, שיש מהגאונים שהיו אומרים כבר באלול. מי חיבר אותם? מי חיבר את הסליחות? את הסליחות של הספרדים אתה שואל? הסליחות זה הראשונים חיברו. הראשונים חיברו? כן. הראשונים חיברו. יש בנושא, בקינות יש קינות שחיבר רב אליעזר הקליר, שזה יש נידון האם הוא היה מהראשונים או שהוא היה קדמון יותר, אבל בקינות כמדומני בסליחות לא חושב שיש לזה ויכוח שהסליחות הם תוקנו על ידי הראשונים. או על כל פנים אפילו על ידי אחרי, על ידי קדמונים, אבל לא לפני הראשונים. סדר קבלי כזה. נכון, נכון, נכון. מי שיש לו עין בוחנת רואה שיש פה סדר, הלבוש כבר אומר שזה נתקן בסדר של תפילת מנחה, אבל כשמסתכלים בזה טוב רואים באמת, אתה צודק. נכון. על מה? שהעדים למידות זה 18 או משהו? נכון, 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 נכון. אבל כיוון שאנחנו כל כך, על כל פנים האשכנזים רחוקים מסליחות, אז אנחנו לא מדברים עכשיו על סוגיית הסליחות, אלא מדברים על סוגיית חודש אלול. בכל אופן, אז שוב, אנחנו עומדים פה עכשיו בשתי שאלות. שאלה ראשונה, אנחנו מנסים להבין את הסיבה שחודש אלול הוא כל כך נעלם, שמצד אחד הוא לא מפורש בתורה רק ברמזים. ודבר שני, אנחנו מנסים להבין את הרמז של את לבבך ואת לבב זרעך. זה הפתיחה לשיעור. מכאן אנחנו ממשיכים. הרבה שנים אנחנו
מגיעים לחודש אלול, בדרך כלל יש לנו 2 שיעורים בחודש אלול או 3 שיעורים. שנה שעברה היה 3, השנה יש לנו רק 2, וגם יש בעיה שעד לא יהיה שיעור בעשרת ימי תשובה. כי ראש השנה יוצא בשבת וראשון, אז אין שיעור בראשון, ויום כיפור יוצא בראשון בלילה, אז אין גם שיעור. זה בעיה שאפשר לפתור. איך אפשר לפתור? לשנות את יום כיפור? לשנות היום. בסדר, אז צריך לראות מה לעשות. אז יש לנו 2 שיעורים, אז שיעור אחד נקדיש לאלול, שיעור שני נקדיש לראש השנה או ליום כיפור. אז שנה שעברה היה 3 שיעורים, אז באמת עסקנו ב3 שיעורים בחודש אלול. אולי נקבע תאריך. טוב, בעזרת השם. יום חמישי עוד שבוע וקצת אי אפשר. טוב. אולי כמסקנה מהיום חמישי הזה, אולי כדאי באמת כבר מראש. טוב, צריך לראות את המצב, יש גם שיעורים רמי אתה יכול רק ביום שלישי, נכון? אתה יכול רק ביום שלישי, נכון? לא כל שלישי... זהו, יש שיעורים של שחר. טוב, רק שלישי שאתה... נראה לפי המצב. בכל אופן, אז כבר הרבה שנים אנחנו עוסקים בשאלה מה עניינו של חודש אלול. שלמרות שמצד אחד באמת זה חודש שלם שבו כלל ישראל מתכנס לעבודת השם ומעמד את עצמו כמכין את כל ענייניו לקראת הימים הנוראים, לקראת ראש השנה ויום כיפור, אבל מצד שני לא כל כך ברור מה פשר העבודה המדויקת. אם תאמר תשובה, הרי זה עושים בעשרת ימי תשובה, לא אומר בו ימי תשובה. אז מה, עבודת השם אחרת? איזה עבודת השם? הרבה שנים אנחנו דנים בשאלה הזאת בזוויות שונות. אז השנה אני רוצה להציג הרגשה חדשה שעמדתי עליה בימים האחרונים ולשתף אתכם, לשמוע מה אתם אומרים. אז בשביל לבאר את העניין הזה אני רוצה להקדים הקדמה. ובעצם הסוגיה היא סוגיית ההשפעה של המציאות עלינו. אנחנו בעצם חיים בעולם שאנחנו משפיעים ומושפעים. זה הסדר הבריאה. כל הבריאה כולה בנויה בצורה כזאת שיש יחסי גומלין בין חלקי הבריאה. אתה גם משפיע וגם מושפע. ושאלת ההשפעה שלנו ושאלת ההשפעה שאנחנו מושפעים היא שאלה קריטית, כי בעצם אנחנו נמצאים בעולם שהוא מאוד סותר את העקרונות שעליהם אנחנו עומדים. אנחנו לא חיים בעולם מבודד, אנחנו חיים בעולם מאוד רועש וגועש, עם המון אידיאלים והמון רצונות ועניינים גשמיים ותאוות ומחשבות ודעות והכל על מה דשיקרא. והעולם הזה מנסה להשפיע עלינו השפעות שונות, והשאלה האם אנחנו באמת מושפעים או לא מושפעים, כמה מושפעים, מה הדרך להימנע מההשפעה, אולי אין בעיה להיות מושפע, מה הסוגיה. אז אני באמת רוצה להראות לכם דברים שאני חושב שרוב הציבור לא מודע להם, ואני מניח שאחרי שתשמעו אותם אתם תהיו מאוד מופתעים. זה המחשבה שלי, כי ככה אני הופתעתי כשלמדתי את הסוגיה הזו. והיא סוגיה קריטית בשביל כל עובד השם, בפרט בדור של היום, שהוא דור כל כך מורכב ומסובך, ודור שאין בו מסורת, כי אנחנו באמת לא, כל מה שמתחדש היום זה דברים שלא היה אתמול, אז אתה לא יודע בכלל איך להתמודד איתם. אז מאוד כדאי לדעת איך אנחנו עובדים. את הציור אנחנו נתמקד בו אחרי זה, אל תדאגו, אני ידעתי שבמקום אחר שמסרתי שיעור עם ציור לא כזה, אני לא חילקתי את הדפים עד אמצע השיעור. טוב, אז עוד מעט אנחנו נדבר על זה, אבל פתח הדברים הוא למעשה על סוגיה אחרת שאני רוצה לדבר עליה, והיא לא הסוגיה עכשיו. אני יודע שהיא סוגיה מאוד נפיצה וטעונה ורגישה, והיא גם סוגיה שכל מי שבא לשמוע עליה משהו כבר מותש ממנה, אבל אני לא נכנס לסוגיה הזאת בכלל. בסדר? אז נא להירגע. הסוגיה היא סוגיית האינטרנט. סוגיית האינטרנט, אמנם לא נתתי על זה אף פעם שיעור פה מסודר, נתתי על זה שיעור בקורונה לפני 6 או 7 שנים. זה היה שיעור, מה? נתתי על זה. היה פה שיעור על זה? בקורונה, היה בקורונה. בקורונה היה שיעור, זוכרים את השיעור. טוב, אז לא ניכנס לשאלה הזאת, לסוגיה הזאת, כי זה נושא מאוד מאוד מורכב. שבאמת אני חושב שרוב האנשים שדיברו בנושא של אינטרנט,
רוב האנשים שדיברו בנושא של אינטרנט הם דיברו רק על השאלה או רק על הסוגיה כמה האינטרנט מזיק, כמה הוא מסוכן, כמה הוא בעייתי, כמה הוא חמור, כמה הוא נורא ואיום וכן הלאה והלאה והלאה. אבל אף אחד לא עמד על השאלה הקודמת, מה זה אינטרנט? או נשאל שאלה לפני השאלה מה זה אינטרנט, בוא נשאל שאלה אמיצה, האם לבורא עולם יש עניין באינטרנט? האם האינטרנט הוא מעשה שטן, נחש הקדמוני, יצר הרע בהתגלמותו, או שאולי הוא חלק מהתוכנית האלוקית? אבל שטן זה חלק מהתוכנית האלוקית. בוודאי שהוא חלק מה... אני אגיד לך מה ההבדל. ההבדל הוא שעל השטן כתוב שכשיבוא התיקון, אז הקדוש ברוך הוא ישחט אותו ויסיר ממנו את כל מציאותו. אז השאלה היא, האם כשבורא עולם יביא את התיקון, מתי שהוא יגיע, כן? יכול להיות מחר, 10 שנים, 100 שנה, אבל יום אחד זה יגיע. מה יקרה אז? נחזור אחורה וכולם יחזרו למחשבי XT, אתה זוכר את המחשבי XT? כשהיינו ילדים, היה מחשבי XT כאלה גדולים עם דיגר. זה היה, אתם זוכרים את זה? אתה זוכר את דיגר? דיגר. זה לא בזמנך. פאקמן ודיגר. זה מה שהיה, היית קונה כזה מחשב בכזה גודל ששוקל 50 קילו בשביל לשחק איזה... האם נחזור לשם, או אולי נחזור אחורה, או אולי בכלל נחזור, אולי בכלל לא יהיה טכנולוגיה, אולי נחזור לסוס ועגלה. אולי נחזור לנבואה. לא חייב לסוס ועגלה. אז זה סוגיה בפני עצמה. זה לא הסוגיה עכשיו, זה סוגיה באמת מעניינת. אפשר להשתמש בחלק הטוב של האינטרנט. אוקיי, אז אתה אומר בעצם במילים אחרות שלעתיד לבוא, האינטרנט יישאר. ישתמשו בו בחלק הטוב. או. מה? כמו שאמר שאנשים חושבים שהקדוש ברוך הוא ברא את התורה והשטן ברא את העולם. כך הוא אמר. השטן ברא את העולם. טוב, אז זה שיעור בפני עצמו, שאם תרצו אני אמצוא לכם, זה שיעור מסודר. ואני, יש לי את האומץ להגיד שזה חלק מהתוכנית האלוקית. ואני לא חושב שכשיבוא המשיח והעולם יהיה מתוקן, אז האינטרנט לא יהיה אינטרנט, אני לא חושב ככה. אבל מצד שני, וגם שאלתי אנשים שהם גדולים בישראל, האם באמת, שאלתי לפחות אחד כזה, האם באמת אני צודק, אז הוא אמר צודק ב100%. אבל מצד שני, יש בו הרבה בעיות. אז מה הסוגיה כאן? מה הסוגיה כאן? זו סוגיה בפני עצמה שצריכה ביאור, אם תרצו ניתן לכם איזה שיעור, מה באמת העקרונות. אז חלק זוכרים מה שדיברנו, ואני אגיד פה את העקרון היסודי. העקרון היסודי היא שכשאתה בא לדבר על משהו, יש בו בעיות, בסדר, אני אומר, אבל מה הנושא? הרי הנושא, בתור תלמיד חוכם, אתה צריך להסתכל דרך המבט של התורה, נכון? יש לתורה סל של הגדרות. אני שואל, מה ההגדרה של האינטרנט בתורה? מה? תביא לי הגדרה בתורה. יש בתורה הגדרות, לכל דבר מה ההגדרות? אל תגיד לי מושגים שלא כתובים בתורה. רב חיים בריסקר, בספר שלו על הרמב"ם, חידושי רב חיים על הרמב"ם, אז ידוע שאין שם מילה אחת בלועזית. כל המילות, כמה מילים שכתובים שם, כולם הם מילים שהן מתוך הש"ס, ואפילו חפצה וגברא, שכל כך הרבה משתמש בזה, הוא לקח ממדורים בדף ב' שם בהבדל הזה. אבל אין שום, אנחנו רוצים הגדרות מתוך התורה, לא רוצה לשמוע שום דבר שקשור לעולם אחר. אז אני רואה שאתם בעניין, אז זה מה שדיברנו בסוגיה היא, שהסוגיה של האינטרנט היא סוגיה של רשות הרבים. ורשות הרבים זה עולם שלם שהוא עולם מורכב מאוד ומסוכן מאוד. זה לא שאסור להיכנס לשם, מותר לאדם להלך ברשות הרבים. אבל כשהוא נמצא ברשות הרבים הוא נמצא בסכנה גדולה מאוד, כי המקום הזה הוא מקום פרוץ, מקום מסוכן, מקום מלוכלך, מקום שמשנה את האדם מהמחשבות האמיתיות שלו, גורם לו לשכוח את האמת באבלי הזמן, ועוד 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 ועוד. זה הסוגיה. וזה באמת הסוגיה של רשות הרבים, של אינטרנט. מי שבוא ויגיד לי, הבעיה באינטרנט זה הצניעות. ככה תמיד אנשים אומרים לי. אז נשים שאין להם בעיה של צניעות, אין להם שום בעיה להיות באינטרנט. קודם כל, זה לא בדיוק נכון, אבל נניח, זה לא הבעיה. זה אחד מהבעיות. אחד מהבעיות זה בעיה של צניעות, אבל זה לא הבעיה היחידה, יש המון בעיות. הבעיה היא בסופו של דבר שאנחנו מצטרפים לרשות הרבים של העולם. העם היהודי, כל ענייניו זה שהוא מוגדר כעם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. שהוא רשות היחיד, שיש לו חיים משלו, בגדים משלו, לבוש, שפה משלו, מנהגים משלו, תורה משלו, הכל משלו לעצמו.
ולכן גזרו על בנותיהם ועל פיתם ועל הכל, על בנותיהם לא גזרו, זה איסור עצמו, אבל על הכל גזרו כדי שלא יהיה איזשהו התערבות עם הגויים, כידוע. זה ברור, דברים ידועים וברורים, ולכן בסוגיות עירובין, הגוי אוסר, וצריך לעשות כל התצדיקה שבעולם כדי להפקיע אותו, הדברים הם ידועים. זה סוגיית רשות הרבים. רשות הרבים היא המקום הכי מסוכן בעולם. מצד אחד מותר להסתובב שם, מצד שני, אסור שזה יהיה הבית שלך, ואסור לשהות שם באופן קבע. וזה גם הסוגיה של האינטרנט. הסוגיה של האינטרנט, ברור, הסוגיה של האינטרנט ודאי שהיא חלק מהתוכנית האלוקית בבריאה. זה שמענו פעם מרב מוישה לא על אינטרנט, רב מוישה דיבר על טכנולוגיה בכלל. מה הסוגיה של הטכנולוגיה? אז רב מוישה אמר שהטכנולוגיה עניינה שהעולם הופך להיות אחד. השם אחד ושמו אחד. שכל העולם חוזר לאחדותו, שנייה. כל העולם חוזר לאחדותו יתברך, וכיוון שהעולם חוזר לאחדותו יתברך, אז ממילא כל הבריאה כולה הופכת להיות כפר גלובלי קטן, וזה מתאפיין בכך שכל הטכנולוגיה, הכל הופך להיות אחד. הוא דיבר אז על פקס. פקס היה כזה חידוש בעולם, שאפשר לשלוח מכתב, שרבון שכל כך התפעל מזה, אז הוא הסביר את הסוגיה של פקס. אז פקס זה אפילו לא מחוויר לעומת מה שיש היום. אז ודאי, והתשובה הפשוטה היא, המסקנה הפשוטה של ככה היא שהרי ברור שכשבורא עולם יחזור, אז מה? אז עכשיו, איך נעלה לירושלים? סתם אני שואל אתכם. לא נעלה עם מטוסים? כל מי שגר ברחוץ לארץ ייקח סוס ועגלה? כל מי שלא ניסה דרך כביש אחד? ברור שזה לא, ברור שהכל חלק מהתוכנית האלוקית כדי להביא את העולם לתיקונו, אנחנו לא יודעים בדיוק את הפרטים. זה מה שרב מוישה אמר. אני אומר על משקל הזה, אז לא מסתבר גם שכל הטכנולוגיה תלך אחורה, כן? אז גם זה אותו סוגיה. אם כן, אם כן, אז מה הבעיה? אז מה הבעיה היום? הבעיה היום שיש כלל שבכל הדברים ששייכים לעולם של תיקון, כשהם נמצאים בשלב שלפני התיקון, הם מסוכנים מאוד. מאוד מאוד מסוכנים. המהר"ל אומר שכל דבר לפני שהוא מגיע לעולם התיקון שלו, הוא בגדר צרעת, כך כתוב במהר"ל. ולכן, היום הדבר הזה הוא סכנת נפשות. צרעת, כן. זה לא השיעור עכשיו, אז אני לא הולך להסביר את זה. אבל המהר"ל מעריך, כתוב, לא משנה, לא רוצה לסבך, אז יש כל הדברים, כמו למשל האדם הראשון שאכל מעץ הדעת. אז כתוב בארי כתוב, בזוהר כתוב, שאם הוא היה מחכה ליום השבת, הוא היה צריך לאכול מזה. אבל מה היה החטא שלו? שהוא אכל אותה פגע. ובזה שהוא אכל אותה פגע, הוא גרם מוות לעולם, וגרם מיתה לעולם, והרס וחורבן, וכל 6,000 שנים. כי כשהפרי הוא פג, אז הוא מר ולא, יש כאלה אפילו פירות שממש, לא יודע אם ממש מסוכנים, אבל הם פירות מזיקים. בדיוק. אז זה גם הסוגיה עכשיו. כשאתה שואל, מהי הסוגיית האינטרנט, היא סוגיית רשות הרבים. היום הסוגיה הזאת היא סכנת נפשות. כמו שבן אדם לא יבוא ויגיד, כיוון שכתוב כי אז יהפוך אל עמים יבכו כולם בשם השם לעובדו של עם אחד, וכל העמים כולם יתכנסו להיות חלק מהגילוי האלוקי, וכולם יהפכו להיות חלק מהתוכנית האלוקית. נו, אז עכשיו נלך ונחיה יחד איתם ביחד. אף אחד לא יגיד את זה, למה? אבל הרי הם חלק מהתוכנית האלוקית. אין הכי נמי, אבל עכשיו הם הרע בהתגלמותו. זה בעצם הסוגיה. ומתוך זה אתה מסיק מסקנה. כן? מסקנה. אז מה עושים עם זה היום? מה עושים עם זה היום? האם מותר להשתמש באינטרנט? אסור להשתמש באינטרנט? מה עושים עם זה היום? אז ברור שמי שיכול להתנזר מזה באופן מוחלט אשרה ואשרה לו קדוש יאמר לו, ובאמת יש כאלה השרידים אשר השם קורא אשר חלקם. אבל אנחנו כן יודעים שהעולם הולך לשם, כן? עוד שנה, שנתיים, 5, 10, 15 שנה, לא יודע כמה, לא יהיה כרטיס אשראי, לא יהיה כסף מזומן, לא יהיה תעודות זהות, לא יהיה דרכונים, לא יהיה שום דבר, הכל יהיה, זה, כבר היום, כשאתה רוצה לנסוע לחוץ לארץ, יש מקומות בחוץ לארץ שבכלל לא שייך. אי אפשר לקנות כרטיסי טיסה בלי מכשירים, סמארטפונים כמו שזה נקרא, אי אפשר, לא שייך, כן, זה רק, אתה מבין? זה עניין שזה ברור שהעולם הולך לקראת שם, זה ברור, נכון? אז אנחנו חייבים לנסות להבין איך אנחנו מתמודדים עם זה. אז מה דרך ההתמודדות? להגיד אוקיי, אז אין ברירה, אז מותר הכל? לא. להגיד אין ברירה, אז נרכין את הראש וגם, אז גם אם יש אנשים שהם באמת הקדושים אשר השם, כן, רב חיים קניבסקי, שאלו אותו פעם מה מברכים על בורקס. אז הוא אומר, אני לא יודע מה זה בורקס. אז השאלה הייתה באה, מה מברכים על ביסלי? אז הוא אומר, אני גם לא יודע מה זה ביסלי. אני לא מדבר על אנשים כאלה, כן? אבל אתה צריך לתת מענה לציבור הכללי שעומד מולך.
הציבור הכללי שעומד מולך ישתמש באינטרנט בסופו של דבר. זה לא שייך אחרת, נכון? וכבר היום ככה זה. אז מה עושים? אז עושים סינון, האם סינון מספיק? סינון שמסנן את כל התמונות. אני אומר לא, זה לא מספיק. כי אם הסינון עדיין משאיר אותך עם גוגל ועם כל רשות הרבים, אז לא עשינו שום דבר. אז לא תראה תמונות עצמיות, אבל אתה עדיין שייך בתוך רשות הרבים. אז מה כן? התשובה היא לדעתי. מה שצריך לעשות זה להשתמש רק לדברים שאין לך שום הנאה מהם. שאין לך שום משיכה איתם. כן? לא אומר צורכי עבודה. לקחו את הנושא של עבודה ובלבלו את כל המערכת. עבודה לא מתירה איסורים. דברים שהם מושכים את הבן אדם, שהם גורמים לו עניין, שהם משנים לו את התחושות שלו ואת הרצונות שלו ואת המחשבות שלו והוא תפוס בהם, אז לא, זה רשות הרבים. אבל אם אתה הולך לקופת חולים, או אתה הולך לאתר של משרד הפנים, או אתה הולך אני יודע, אז לא, אז אין בזה שום בעיה. ככה אני חושב. עכשיו, למה אני מביא את כל זה? כן, בסדר? עכשיו אפשר לשאול מה שרוצים. קיבלת תשובה עכשיו. בסדר. זה הסוגיה. זה דעתי, זאת אומרת, מצד אחד אני מחמיר יותר מאחרים, כי אני חושב שסינון זה לא מספיק. מצד שני, אני מקל יותר מאחרים, כי אני חושב שאם אתה לא עוסק במשהו שמושך אותך, אז אין בזה שום בעיה. ולא רק שאין בזה שום בעיה, תשתמש בזה, כי אם לא תשתמש בזה, בסוף אתה תעשה את זה יותר גרוע, שלא יהיה לך ברירה, ותגיד כבר אי אפשר, ואז אתה תפתח את הכל. כן? צריך לדעת איך להתמודד עם הסוגיות של בסדר. זה, כשהייתי בצרפת, אז נתתי על זה שיעור, ואז היא ניגשה לה אחרי זה אישה, למחרת אמרה לי, אני יורדתי את כל האינטרנט. הכל, מחקתי את הכל. אמרתי לה, לא טוב עשית. אז היא הייתה בשוק. הרב שדיבר נגד, אני שמה קטשתי את האינטרנט, פה לא עשיתי כלום, כן? אז היא אמרה, אני לא מבינה, אמרתי לה, לא טוב עשית, כי אני מניח שעכשיו הצלחת לעמוד בזה, אבל עוד חודש, חודשיים, 3, 4, 5, 6, 7, 8, שנה, שנתיים, 3, את לא תוכלי מסוגלת לעמוד בזה, ואז מה תעשי? תגידי, טוב, אין לי ברירה, ואז מה תעשי? תעשי את מה שאת עושה עכשיו, וזה לא מה שאני רוצה שתעשי. אני רוצה שתעשי נכון. אז היא אמרה לי, לא, אני לעולם לא אחזור לאינטרנט. אמרתי לה, אם לעולם תחזרי, אין שום בעיה. אבל לכם אני אומר, היא כן תחזור. אז אם היא תחזור, עדיף שתעשה את זה נכון מלכתחילה. החוכמה היא להגיע נכון מלכתחילה. לא להיות מגיב, כשאתה מגיב לא נכון, אתה כבר נופל ברשת. זה דעתי. זה הסוגיה. מה בא למעשה שאתה יכול להיגרר, ילדים יכולים להיגרר? נכון, באמת, זה כל אחד, תשמע, הכל מתחיל... אתה צודק, אבל זה לא השיעור עכשיו, אתה צודק. למשל, אתה שואל אותי על קניות באינטרנט, כל מיני אתרים כמו אלי אקספרס וטמו וממו ואני לא יודע מה. אני חושב שזה בכלל רשות הרבים. אני עכשיו הולך לדבר על זה. זה בכלל רשות הרבים, כי מכניסים את הראש לעולם של, אתה מבין, פעם ילד רצה שעון, הלכת איתו לשען ברינגר ברבי עקיבא, היה 5 סוגים של שעונים, בוחר שעון, גמרנו סיפור. היום הילד יכול לשבת, לבחור שעון שבוע, יש לו 50,000 אפשרויות, 50 מיליון סוגים. קודם כל הוא לא יבחר שום דבר. גם מה שהוא יבחר הוא לא יהיה מרוצה, כי הוא יחשוב שהוא יכל לבחור משהו אחר. מה? הוא מפסיד 49. בדיוק, ובסוף הוא גם יקבל שעון שלא עובד. הבן שלי, איזה דוד שלו הזמין לו שעון, קיבל שעון עם המחוגים על הרצפה. עד היום הוא מנסה להשיג את הכסף בחזרה. אבל למעשה הרב אומר כך, מה שצריך אין בעיה. אני מה אומר- שיש לו הנאה לא טוב. ככה אני חושב. אז מה למעשה, איך אתה מעביר את זה לעולם המעשי? איך, אני אגיד לך, אין שום בעיה. מה שיש לי בבית, יש לי נטפליקס שהכל סגור. הכל. אחרי שהכל סגור, אני בוחר מה לפתוח. אתה מבין? אז בחרתי לפתוח אתרים של קופת חולים, אתרים של משרדי ממשלה, אתר של פיקוד העורף, בחרתי, הבת שלי צריכה אתרים של חינוך עצמאי, לא יודע מה, עוד כמה דברים כאלה, זה מה שבחרתי לבחור. דברים אחרים לא. עכשיו, אם פתחתי איזשהו אתר, שהיה נראה לי שהוא מושך את המשפחה, אני סוגר אותו. אין בעיה. אתה מבין? אבל הרעיון הוא שזה לא יהפוך להיות המוקד, וגם ככה זה הופך להיות המוקד. הילדים יושבים לידך ככה, ברגע שאתה קם, הם קופצים על המחשב, הם רוצים לראות מה יש במייל, הם אומרים, מה יש במייל? מה? אינדורסקי שלח שיש שיעור ביום שלישי של הרב אלפרט, מה אתם יודעים מי זה בכלל? מה קרה? לא, זה היום. זה, אבל לא, זה באמת לא השיעור, אני רק, אתם רוצים, נדבר על זה פעם בהרחבה יתרה ונסביר את כל הסוגיה כמו שצריך. אבל למה אני מביא את כל זה? כי כשגמרתי למסור שם את השיעור, היה שם יהודי תלמיד חכם שבא והתווכח איתי, ומפה בעצם אנחנו מתחילים את השיעור. הוא בא ואמר שאני לא צודק.
אמרתי לו, למה לא צודק? אז הוא אמר, כי אדם צריך לתת לבן אדם את האפשרויות להחליט מה כן ומה לא. שהוא יסנן בעצמו, שהוא יבחר בעצמו. הוא אמר שהוא היה ילד, אז הוא למד איפשהו, אני לא זוכר איפה שהוא אמר, שמישהו גדול לימד אותם. אז הוא אמר שהוא שם י"ג עיקרים של הרמב"ם בצד אחד, ואיזשהו פילוסוף מצד שני, אני לא זוכר את השם שהוא אמר, אבל אחד הפילוסופים המפורסמים של לפני 200-300 שנה, והוא אמר שהוא ישב איתם ואמר, בזה זה לא כמו הרמב"ם, זה כן כמו הרמב"ם, זה לא כמו הרמב"ם. אז הוא אמר, יש כל כך הרבה מידע באינטרנט, כל כך הרבה חוכמה, כל כך הרבה הבנה, כל כך הרבה תוכן, אי אפשר לתאר כמה. אז צריך לתת לבן אדם להחליט, וצריך לחנך את האנשים שהם יחליטו מה כן ומה לא. זה מה שהוא אמר. זה מה שהוא אמר. במילים אחרות, מה שהוא אומר, שיש לבן אדם את היכולת לבחור לא להיות מושפע. הרי מה אני אומר? אני אומר, אתה נכנס לרשות הרבים, אתה מושפע. ואז אתה נמצא בסכנה. בא בן אדם, תלמיד חכם, אומר, לא, אתה לא צודק, אתה לא מושפע. אתה לא מושפע, אתה יכול לבחור, אתה תבוא עם חליפת הגנה, אתה תבוא נזהר, אתה תבוא ואתה תבדוק. זה דבר שיראה לך לא מתאים, אז אתה אומר, אוקיי, זה לא מתאים, אני מניח את זה בצד. זה בעצם השאלה היא האם הוא צודק או לא. בעצם מכאן יכולתי להתחיל את השיעור, אבל בחרתי לעשות את זה בצורה קצת יותר מעניינת, אז הבאתי את כל הרקע שלפני. הוא רוצה להגיד לא לשים סימן בכלל? אני לא יודע, כן, נניח שכן. יש דברים שכתוב, כל בעיה לא ישיבו, או על נושא של יש אי קדר ככה, שאסור לך להכניס את עצמך את ניסן. אתה צודק, אתה צודק, אתה צודק. לא היה סגור ממנו בדיוק מה הוא מתכוון. אבל אני מדבר על העיקרון. בוא נניח שאת זה אנחנו, אתרים למבוגרים בלבד, אנחנו נחסום, בסדר? אבל שם הדברים, אתה יודע, נער ופשטה. גם דעות כוזבות, יש הרבה דעות. אוקיי, על זה אני רוצה לשאול, שיש דעות כוזבות. האם יש בעיה שאני אקרא דעה כוזבת, אבל אני לא אסכים איתה. אני כבר מחונך, יש לי דעת, אני יודע, אל תפנו אליי. נכון, אבל הלאו הזה שלא תפנו אליי, הוא באמת לאו שהוא צריך ברור ביישום שלו, כי אנחנו, טוב, למעשה אתה צודק, אבל אני אומר, בוא נדבר בחיים הפרקטיים שלנו. רוב הרשתות החברתיות בנויות בצורה כזאת שהן ישפיעו על ההבנה של הבן אדם גם אם הוא לא מרגיש, ככה עובד האלגוריתם. אוקיי. שישפיע עליו, כי ככל שרואים יותר ויותר מסרים שחוזרים על עצמם, ההבנה היא אומרת, אם כל כך הרבה אנשים אומרים ככה, אז כנראה זה נכון, או לפחות הם מגבירים. יפה מאוד, אז אנחנו נשמור את מה שאתה אומר, שים את זה רגע בצקלונך ועוד מעט נשתמש בזה, אבל מה שאני רוצה להציג בפניכם זה סיפור שכבר סיפרתי לכם פעם, שפעם למדתי עם בעל תשובה, והגענו למושג שם אלוקים. והוא שאל אותי מה פירוש המילה שם אלוקים. אמרתי לו, תקיף ובעל היכולת ובעל הכוחות כולם, שולחן אורוך, סימני, נפש החיים, כידוע, כל מה שקיבלנו מרבותינו. אז הוא אמר, אני רוצה לבדוק בגוגל. עכשיו, אני עד אז בכלל לא נתקלתי במושג שקוראים לו גוגל, זאת אומרת, אני יודע שיש כזה דבר. אמרתי לו, בסדר, אין שום בעיה, תבדוק, כי הוא... אז הוא כתב שם אלוקים, לא יודע איך הוא שאל את השאלה. והוא קיבל 100 תוצאות, אם אני לא טועה, אל תבחנו אותי, זה מה שזכור לי. ובתוך 100 התוצאות האלה, אז הוא אמר, עכשיו בוא תראה, אז הסתכלתי שם התוצאות וחשכו עיניי. 5 תוצאות היו מה שקיבלנו מרבותינו, ועוד 95 תוצאות היו דברים לגמרי, לא רק מופרכים, אלא מסוכנים, כוזבים, אסורים, עבודה זרה וכפירה. ממש. אז אמרתי לו, תראה מה הולך פה. אז הוא אמר, מה הבעיה? אני מסתכל רק במה שנכון. אז אמרתי לו, אני אגיד לך משל למה הדבר דומה. ואת המשל הזה למדתי מרב מוישה ממקום אחר, הוא לא אמר את המשל הזה, אבל את הכיוון. המין האנושי, האדם, מאוד אוהב לאכול פטריות. כמה פטריות יש בעולם, אתם יודעים? כמה זנים של פטריות? 100,000. זה מה שיודעים היום. יש 100,000 זנים של פטריות. עכשיו, אם אני יוציא את כל 100,000 זנים ואני אשים אותם פה על השולחן, האם מישהו מכם יאכל אפילו פטריה אחת? למה? כי הן רעילות, יפה מאוד. איך אתם יודעים שהן רעילות?
או יותר נכון נשאל שאלה אחרת, איך אתם יודעים מה מותר לאכול? לצערנו אנחנו יודעים את זה בדרך הקשה. זו התשובה האמיתית. מה שאכלו ולא מתו, את זה אנחנו ממשיכים לאכול. כל האחרים אנחנו לא אוכלים. אז בעצם האדם עם השנים עשה איזושהי מסננת. נכון? ונשאר לו כמות מסוימת של פטריות שאותם הוא מכניס על השולחן. ברור? עכשיו יבוא אדם ויגיד, אין לי שום בעיה. אני שים את כל הפטריות על השולחן, אני אבחר איזה פטריה לאכול. אתה אומר לו, אתה לא נורמלי. זה בדיוק מה שקורה כשאתה מעמיד למישהו 100 אפשרויות של שם אלוקים, והוא יבחר מה שהוא רוצה. עכשיו מה תגידו? אבל פה הוא יודע מה זה שם אלוקים. אז אני אספר לכם סיפור. פעם היינו בשיעור של רבי מנחם יעקובזון. הגיע מישהו עם הספר בלבבי משכן אבנה. אתם מכירים את הספר הזה? כן. ספר שמי שכתב אותו הוא יהודי קדוש, בלבבי משכן אבנה. ספר קדוש וטהור שמי שכתב אותו יהודי צדיק וראוי לכל שבח. אבל הוא כתוב בעילום שם, אז לא יודעים, היום יודעים מי זה, אבל בזמנו לא ידעו מי כתב את הספר הזה. היום כבר העולם יודע. אז קוראים לו הרב איתמר שוורץ. אז שאלו את רב מוישה האם אפשר ללמוד בספר הזה. אז רב מוישה אמר, מאיפה אני יודע? לא מכיר את הספר. אז אמרו לו, אבל אפשר או אי אפשר? אז הוא אמר, לא יודע, יש הסכמות. אז הסתכלו בהסכמות, יש שם כמה הסכמות. אז הוא אמר, זה לא מספיק. אז אמרו לו, אז אפשר או אי אפשר? אז הוא אמר, לא. אז אמרו לו, אבל למה לא? יש הסכמות. המחבר למד בישיבות. אדם תורני, נראה שהוא אדם, אז למה לא? אז רב מוישה אמר, אני לא מכיר את המחבר ואני לא מכיר את הספר ואין לי שום דבר נגדו. ולכן אני אומר את זה מול המצלמה, הוא לא דיבר נגד הספר בשום צורה שהיא. הוא דיבר על עיקרון. הוא אמר, כשאתה אוכל משהו ומכניס אותו לפה, והמשהו הזה הוא מקולקל, או שהוא חצי מקולקל, אתה יכול לבחור מה אתה מכניס ומה אתה מוציא? או נשאל את זה בנוסח אחר, כשאתה אוכל מוצר שהוא חצי כשר, חצי לא כשר, אתה יכול לבוא ולהגיד, אני אוכל את החצי הכשר ואת החצי הכשר, הלא כשר, אני לא אוכל? לא, אתה מכניס את הכל לתוך הגוף שלך, הכל נכנס. אז הוא אמר, אותו דבר זה גם בדעת. כשאתה קורא ספר, הכל נכנס לתוך הגוף. הכל. לבוא ולהתחיל להגיד, אני מסנן, את זה אני לוקח, את זה אני לא לוקח. עזוב, זה לא עובד. הכל נכנס בבת אחת, זה קומפלקס. ככה אמר רב מוישה, שהוא האדם האחרון שאתה יכול לחשוד אותו באיזשהו, נקרא לזה קנייה למוסכמות, או חוסר ביקורת, או השפעה ממישהו. מישהו פעם, הרי רב מוישה היו לוקחים אותו במכוניות, אז מישהו פעם בסוף השיעור הגיע לרב מוישה ואמר שהוא באתי לקחת את הרב, אז הוא אמר אותי אף אחד לא לוקח לשום מקום. אתה רוצה? אני יכול לנסוע איתך, אבל אתה לא לוקח אותי לכלום. זה מצחיק אותך. רגע, יש כסף. אז יש פה בעצם אמירה. האמירה היא שכשאתה שם לפניך 100 אפשרויות של פירוש המילה אלוקים, ואתה מעיין בהם, הם נהיים חלק ממך. בין אם תרצה ובין אם לא תרצה. אתה מושפע מהם, אתה מקבל, זה נהיה חלק מאוד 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 קשה לבוא ולהגיד, את זה אני לוקח, את זה אני לא לוקח. זה מאוד מאוד קשה. מה? רב מאיר אחד, נכון. נכון. אז באמת, רב מאיר אחד, אין לך עיניים. אבל למעשה הרמב"ם לא פסק את זה. אז להלוך את זה אסור. הרמב"ם, כן? שלא תגיד שהרמב"ם חולק על הרמב"ם. הרמב"ם בעצמו לא פסק את זה. תמיד, אם הרשב"א היה פוסק את זה, הייתי אומר, טוב, הרשב"א יצא נגד הפילוסופים, כתב חרם, הרמב"ם, ואף על פי כן. טוב, עכשיו, אני רוצה, ופה בעצם מגיעה נקודת החידוש של השיעור. אני רוצה לטעון שזה יותר עמוק אפילו מהנקודה שרב מוישה אמר באותו סיפור עם הספר. ובשביל זה אני רוצה שנלמד רמב"ם, וזה קשור למה שהרב בלינטנטל אמר. אז בואו תסתכלו באות ב'. הרמב"ם נמצא בהלכות דעות בפרק ו'. דרך בריאתו של אדם, פוצילם את זה, לא, זה נמצא פה. דרך בריאתו של אדם, להיות נמשך בדעותיו ובמעשיו אחר רעיו וחבריו, יש פה שגיאה, ונוהג כמנהג אנשי מדינתו. זאת אומרת, הרמב"ם יוצא מתוך נקודת הנחה פשוטה, שככה דרך בריאתו של אדם.
שהוא נמשך בדעותיו ובמעשיו אחר רעיו וחבריו ונוהג כמנהג אנשי מדינתו. לפי כך צריך אדם להתחבר לצדיקים ולשב אצל החכמים תמיד כדי שילמוד ממעשיהם, ויתרחק מן הרשעים ההולכים בחושך כדי שלא ילמוד ממעשיהם. הוא ששלמה אומר, הולכת חכמים מחכם ורואה כסילים ירוע. ואומר אשר האיש וגומר. וכן אם היה במדינה שמנהגותיה רעים ואין אנשיה הולכים בדרך ישרה, ילך למקום שאנשיה הצדיקים ונוהגים בדרך טובים. ואם היו כל המדינות שהוא יודעם ושומע שמועתם נוהגים בדרך לא טובה כמו זמננו, ככה אומר הרמב"ם, או שאינו יכול ללכת למדינה שמנהגותיה טובים מפני הגייסות, או מפני החולי, ישב לבדו יחידי, כעניין שנאמר ישב בדד וידום. ואם היו רעים וחטאים שאין מניחים אותו לשב במדינה, אלא אם כן יתערב עמהם ונוהג במנהגם הרע, יצא להם מערות ולחוכים ולמדברות. ואל ינהיג עצמו בדרך חטאים, כעניין שנאמר מי יתנני במדבר מלון אוכל. זה מה שאומר הרמב"ם. טוב, ואז הוא אומר אחרי זה בהלכה ב' מצוות עשה להידבק בחכמים ותלמידיהם כדי ללמוד מעשיהם, כעניין שנאמר ובו תדבק. וכי אפשר אדם להידבק בשכינה, אלא כך אמרו חכמים בפירוש מצווה זו, ידבק בחכמים ותלמידיהם, לפי כך צריך אדם להשתדל שיישא בתלמיד חכם, ישיא ביתו לתלמיד חכם, ולאכול ולשתות עם תלמידי חכמים, לעשות פרקמטיה לתלמיד חכם, מתחבר להם בכל מיני חיבור שנאמר לו דבקה בו. זאת אומרת, הרמב"ם לומד שאם אתה עושה פרקמטיה עם תלמיד חכם, אתה מקיים מצוות עשה של ובו תדבק, כן? וזה מאוד לא ברור. אם אתה לומד ממנו, אם אתה משמש אותו, אם אתה מקבל ממנו דעת ויראת השם, אז אני מבין, אבל אם אתה עושה איתו פרקמטיה, מה אתה מקיים בזה ובו תדבק? אבל על כל פנים, זה מה שכתוב פה ברמב"ם. והרמב"ם הזה הוא רמב"ם מאוד קיצוני, כן? כי בעצם הרמב"ם כותב פה שאם אדם נמצא בחברה רעה, הוא צריך לברוח, לשבת בבית לבד, ללכת למערות ולחוכים ולמדבריות. נכון? ואני שואל שאלה פשוטה, למה הרמב"ם נותן כזאת עצה, סליחה שאני אומר פרימיטיבית, והיא לברוח, והיא גם עצה מאוד עלובה, שאין בה שום שלטון האדם וחירותו ובחירתו ויכולתו ויוזמתו ועצמאותו, לברוח כמו איזה מסכן. למה הרמב"ם לא אומר דבר פשוט הרבה יותר? תהיה איתם ואל תלמד ממעשיהם. בהתחלה דרך בריאתו. כן, אתה צודק, זה שאלה של התשובה, אבל... כן, אבל אני שואל, למה הרמב"ם לא אומר, אתה יכול להיות איתם ואל תלמד ממעשיהם, תהיה איתם, אתה תשפיע עליהם, הם לא ישפיעו עליך, אתה תהיה עוצמתי, אתה תהיה חזק, אתה תהיה זה שתשפיע, והם לא. הרמב"ם לא אומר את זה. אז פה בעצם אנחנו מגיעים לסוגיה של השיעור, והתשובה היא נוקבת מאוד, והיא אולי לא תפתיע אתכם, אותי היא מאוד הפתיעה כשלמדתי את הסוגיה הזאת, וזה מה שכתוב ברמב"ם. זה מה שכתוב. אנחנו חושבים שהשכל שלנו הוא השלב הראשון, וזה בעצם מה שאמרת. אנחנו חושבים שהשכל שלנו הוא השלב הראשון. זאת אומרת, יש הרי מערכת, יש ביצוע, לפניו יש רגשות, רצונות, מאוויים, ולפניו יש שכל, שהשכל הוא הבקרה שעומד מאחורי כל המערכת. כן, יש את ראש הממשלה. ראש הממשלה נותן פקודה, הפקודה עוברת עוברת כל המערכות עד שזה מגיע לאנשי הצבא, שמעבירים את זה עוד למטה עד שזה מגיע לחייל המבצע. החייל המבצע מבצע את מה שהוא מבצע. אז ככה התפיסה הפשוטה שלנו בחיים המעשיים שלנו. ואז מילא אתה אומר, יש לי בקרה מאוד מוצלחת, אני כבר דור מאוד מתקדם, 2026, מחשב על, אז אני אוכל לסנן את כל מה שלא נכון, להחליט מה שנכון, להיות הבקר של עצמי. זה מה שאנחנו חושבים. אבל פה הרמב"ם מלמד אותנו יסוד גדול מאוד, והיסוד הוא שהשכל הוא לא השלב הראשון. השכל הוא לא השלב הראשון, יש שלב שלפניו. והשלב שלפניו הוא בעצם השלב שנקרא רצון. וגם בעולם הקבלה זה ככה. וכאן יש בעיה, שהרצון לא נקבע לפי מה שאנחנו מחליטים. הרצון נקבע לפי המציאות שבה אנחנו חיים. והמציאות שבה אנחנו חיים היא המציאות שתקבע את הרצונות שלנו. ואחרי שהיא תקבע את הרצונות שלנו, זה יעבור לשכל, והשכל הוא בעצם יאבד את הרצונות, יחשוב מחשבות, ומשם זה יהלך לעולם ההחלטות והביצועים. אבל השלב הראשוני זה השלב של הרצון, שהוא התחלת הסוגיה, והשלב של הרצון הוא שלב רגשי, הוא לא שלב שכלי. ואדם יבוא ויגיד, אני לא מחליט. אני מחליט אם כן או לא, זה לא תלוי בבן אדם. זה לא תלוי בבן אדם, כי יש שלב שלפניו שכבר קבע בשבילו את המציאות ואת העובדה. זה הפירוש בשתי השורות הראשונות? כן, זה הכוונה. עכשיו, אני הבאתי פה, בעמוד השני, בכוונה הבאתי את זה בעמוד השני, כי חשבתי אולי לא תסתכלו על הציור עד שזה. אז בקונטרס, יש קונטרס שנקרא השפעת הסביבה, שהוא נכתב בעילום שם. אני מציע לכם בתור עצה טובה, אם אתם כותבים ספר או חוברת או לא משנה מה, אל תכתבו אף פעם בעילום שם. נכון
שזה ענווה וזה צניעות וזה יפה, וגם היו קדמונים שעשו ככה, אבל היום אנחנו בעולם אחר, אתה צריך לדעת מי כתב, מי הוא, מאיפה הוא הגיע, מי רבותיו, מי תלמיד, אי אפשר ככה. אז יש לו הסכמה, אבל בסדר, עדיין, אתה צריך לדעת מי מומה. חבל שנכיר לו טובה לאותו יהודי. אבל, מה? למה הבאתי אותו? אתה אומר, ריבונו שלו, ריבונו שמע שזה תלוי בהסכמה, אז יש שם הסכמה טובה. אז הוא שמה מביא קודם כל את המודל הזה שלמעשה הוא מודל מאוד פשוט, אבל הוא הציור שהבאתי לכם, ציירתי אותו, זה היה מורכב לצלם את זה במצלמה, אין לי את כל הכלים האלה הצלחתי להכניס את זה בתוך הקובץ וורד. אבל אני רוצה קודם כל שנקרא את האות ו', בסדר? ואז אחרי זה נסתכל באות ז'. אתם מסוגלים לא להסתכל בציור? מסוגלים לא לפזול לשם? מה? טוב, אוקיי, אז אני יודע, אז נתחיל עם הציור. הציור, תודה. הציור, אני אסתכל בציור. הציור בעצם נותן פה איזשהו תבנית שמראה את השלבים של איך האדם פועל. השלב הראשון בצילום זה פחות נראה טוב, אבל זה כדור הארץ. שזה ההשפעה של המציאות על האדם. השלב השני זה יורד לשלב הרצון, שזה הלב שלו. השלב השלישי זה שלב של החלטה. והשלב הרביעי זה שלב של ביצוע. למה בהחלטה הוא שם חיטים ובביצוע הוא שם תפוח, אני לא יודע. אבל בסדר. אני חושב שחסר פה גם חינוך. בסדר, אבל אני שומע, גם עץ הדעת יכול להיות תפוח, תלוי לפי מאיזה שיטות. אולי מדין זורע. אני שומע, יפה, יפה. יפה מאוד. בצבא יש שיעורי חינוך. יפה מאוד. המודל הזה שאתם רואים פה, אולי הוא מאוד פשוט, אחרי שאנחנו מדברים על זה, זה מאוד פשוט, אבל תחשבו, הציור הזה הוא ציור שאמור לשנות לנו את החיים. הציור הזה אמור לשנות לנו את החיים, כי הציור הזה בא בעצם ואומר שהכדור שנמצא בראש הפירמידה, יש לו השפעה קריטית ומכרעת ולא נורמלית על החיים שלנו. אז אנחנו יכולים לבחור איזה כדור לשים למעלה. אנחנו אלה שבוחרים איזה כדור לשים למעלה. אם אנחנו שמים את עצמנו בכדור שהוא כדור של רשות הרבים, אז ההשפעה תהיה השפעה של רשות הרבים, וממילא הרצונות יהיו רצונות של רשות הרבים, ובסופו של דבר גם ההחלטות והביצוע יהיו כאלה. הבחירה זה לא חלק מהרצון אבל? מה? מה? כן, הבחירה היא גם חלק מהרצון, יש פה איזה מעגל. כל זה עולם בחירי. נכון, שנייה אחת, אז בואו נלך שלב. שלב, נקרא קודם כל את מה שכתוב באות ו' ונתקדם. עצם מציאות כוחה הכביר של השפעת הסביבה, יש בו כדי להפיל מורה על כל אחד. היה צריך לכתוב יש בה, אבל בסדר. יש בה כדי להפיל מורה על כל אחד. אם סבור היה עד כה, שהוא המעצב את דמות אישיותו, שהוא השולט בעצמו ובמעשיו, ואם עד כה הוא הלך בדרך טובה מכוח בחירתו, בוודאי כך ימשיך להיות גם הלאה, יתבונן מעט ויגלה שאין הוא שליט על עצמו כלל. בכוחה של הסביבה לשנות את הנהגתו, פעולותיו ודעותיו לכל אשר תחפוץ. נתבונן מעט סביבנו ונגלה, שלמרות שכל אדם הינו אישיות עצמאית בעלת דעות ייחודיות, אבל למעשה את הכיוון ואת הקו הכללי הוא קיבל מסביבתו ולא הוא החליט לעצמו. כל משפחה וחותמה, כל מוסד לימודים וסגנונו, וכל ארץ מוצא והאופי המיוחד לה. העצמאיות האישית אינה אלא בפרטים, במיני ובי של הכלל. וזו תשובה לשאלת הבחירה ששאלתם. נכון שיש בחירה, אבל בסופו של דבר רוב האנשים בוחרים בפרטים יותר מאשר בכללים. זאת אומרת, למשל, מסתבר שרוב האנשים שנולדו חסידים יישארו חסידים. ורוב האנשים שנולדו מתנגדים יישארו מתנגדים. ורוב האנשים שנולדו חבדניקים יישארו חבדניקים. ורוב האנשים שנולדו אתניקים יישארו אתניקים. ורוב האנשים שנולדו גימלניקים, כשאני רואה גימל מתווכחים עם עץ ונלחמים אחד עם השני ורוצים לנשוך אחד עם השני עם ציפורניים, אני שואל אותם שאלה, לא מתערב לכם במלחמות, אבל שאלה, אם היה הפוך, ואתה אז גם היית נלחם או שהיית באותו מקום שהשני נמצא, אז הם לא עונים לי, הם רוצים להרביץ לי שניהם, אבל התשובה שתינו יודעים. שתינו יודעים שבסופו של דבר, ברוב המקרים, רוב האנשים, תמיד יש חריגים יוצאים מן הכלל. אבל רוב המקרים ורוב האנשים הם מעוצבים לפי מוסד החינוך שבהם הם למדו ובמקום שהם הגיעו. ככה זה דברים פשוטים וברורים. כי בסופו של דבר, האדם הוא תוצר של המציאות שנמצאת סביבו. כמו שכתוב ברמב"ם, וכמו
שאמרו פה מקודם, שאם אתה שומע כל הזמן על משהו שהוא מאוד טוב, וכולם אומרים שהוא מאוד טוב, אין לך את הכוח הנפשי להגיד הפוך. אז כיוון שבכל דבר יש גם צד טוב, אז אתה זורם עם הצד הטוב שבזה. עכשיו, ובאמת יש בכל דבר טוב ורע, באמת המציאות היא מורכבת. השפעת החברה אינה השפעה טכנית גרידא על שינוי המעשים. עכשיו, היית בא ואומר, בסדר, זה משנה את המעשה, אבל אני נשאר אותו בן אדם. זה לא ככה. ההשפעה הינה על האישיות הפועלת אותם על האדם, אופיו ורגשותיו, ואלו הם כאמור ההתחלה הראשונה, אשר לאדם עצמו אין שליטה ישירה עליה. זאת אומרת, הבעיה שמה שמעצב אותנו, ומה שקובע מי אנחנו, זה דברים שאנחנו לא שולטים עליהם. זה איפה שנהיה, שמה אוטומטית אנחנו נהפוך להיות כאלה. עוד תוספת, והתוספת הזאת היא גם משמעותית מאוד. בעצם מה שהוא בא ואומר שההתחלה הראשונה של האדם זה לא השכל, זה הרגש. זה הרצון, זה העיצוב של האישיות שלו, הזהות שלו. אז אני רוצה להקריא עוד קטע, אבל לפני שנקריא אני רוצה, אני לא יודע אם אני צודק, אז אולי תגידי לי אם אני צודק, אבל אני קראתי פעם, שיש מחקרים שאומרים שרוב הילדים, הילד השני הוא הפוך מהילד הראשון. זאת אומרת, תבדקו את עצמכם, מי שאתם מכירים, הילד הראשון, נניח אם הילד הראשון הוא סוער, הילד השני הוא שקט. אם הילד השני הוא שקט, הילד השני הוא סוער. אם הילד השני הוא נניח מה שנקרא יום צול, אז השני יותר פתוח. ואם הפוך, מישהו מכיר תופעה הפוכה? ששתי הילדים אותו דבר? כן? אצלך שתי ילדים אותו דבר? פחות או יותר? כן? רוב האנשים שאני מכיר, ששאלתי אותם את השאלה הזאת, אמרו לי שבאמת זה ככה. למשל, אצלי בבית, הבת הראשונה היא ככה מתונה וזה, והבת השנייה היא סוערת מאוד. וגם אצל ההורים שלי בבית זה ככה. וגם אצל הדודים, איפה שאתה הולך, אז עכשיו, כמובן ששום דבר הוא לא שחור לבן, כן? אבל אני קראתי על זה פעם, את מכירה את התופעה הזאת? קראתי על זה פעם בפסיכולוגיה, שהדבר הזה נובע מזה שכל ילד כשהוא נולד, הוא מחפש לעצמו מקום. והוא תינוק קטן, תחשבו על זה, מדובר בתינוק שאין לו עדיין דעת, הוא לא יודע מי, הוא לא יודע כלום. הוא מחפש לעצמו מקום, וכשהוא מחפש לעצמו מקום, הדבר הראשון שהוא צריך לעשות, זה להיות הפוך מאח שלו. כי אם הוא יהיה כמו אח שלו, אז אין לו מקום. מקום תפוס. המקום תפוס, בדיוק. אם הילדים שלך אותו דבר, אז זה ילדים עם גדלות, אתה מבין? זה אומר שהילד השני לא ראה שום איום בנוכחות של אח שלו, אז זה משהו, זה ממש גדלות. אבל זה קראתי פעם על הסוגיה הזאת, אני לא יודע אם התיאוריה הזאת היא נכונה או לא, אבל היא מאוד מעניינת, כי אתה רואה את זה בעשרות אחוזים, זה לא 30% ולא 50%, זה 80%, אתה מבין? איך יכול להיות? עכשיו אתה שואל את עצמך, מדובר בבן אדם, אין לו דעת, אין לו הבנה, אין לו... שהילד שלי, שהיה בין חצי שנה, הוא כבר היה הפך את הבית, כן? כבר אז ראינו את איך יכול להיות? איך יכול להיות? רואים פה משהו שהוא יותר גבוה מהדעת של הבן אדם. אתם מבינים? אנחנו חושבים שמדובר פה על העיצוב של האישיות של הבן אדם ממש. אתה חושב שהכל גנטיקה, גנטיקה, גנטיקה. הם יודעים שגנטיקה זה לא חזות הכל. נכון שיש גנטיקה, אבל בתוך הפס הגנטי הילד בוחר או המשפחה בוחרת איזה חלקים בגנטיקה להעצים. ילד בוחר לקחת צד מסוים, ואפשר לראות את זה אגב, מה קורה כשהילד הבחור נוסע לישיבה או משהו כזה. והילד השני נשאר בבית. והוא עכשיו הפך להיות כמו הבחור. פתאום האישיות שלו משתנה. פתאום הוא נהיה הרבה יותר סמכותי, הרבה יותר עוצמתי, פתאום הוא נהיה הרבה יותר... ואתה שואל את עצמך, ומה היה קורה אם הוא היה הבחור והשני היה השני? אז הם היו מתחלפים. זה מאוד מעניין מאוד. זה דוגמה למה שאנחנו מדברים עכשיו. ההחלטה של האדם והרצון והדעת של האדם הם שלבים מאוד מאוחרים. אל תתפתו לחשוב שאתם אלה שקובעים את החיים של עצמכם. אתם לא. יש הרבה דברים שקובעים קודם. האישיות שלכם נקבעה לפי האח שלכם הגדול. אתה מבין? זה לא משהו שהיה במודע. אבל המציאות של הילד, כדי למצוא לעצמו מקום, הכריחה אותו אוטומטית לקחת צד אחר. וככה זה בכל המציאות כולה. עכשיו... איך יסברו תאומים זהים שהם שונים? יש הרבה מקרים כאלה. זה גם מסתבר ככה. כל אחד לוקח מקום אחר. אתה שואל איך נוצר, איך זה חל בבת אחת כאחד, זה השאלה. אני לא יודע לענות על זה, אבל אני גם לא יודע לענות איך תינוק בן חודש מבין שהמקום שלו,
אתה מבין? כל המושג הזה של תינוק הוא תעלומה. איך תינוק לומד שפה? חשבת על זה פעם, זה הרי תעלומה. אני לא יודע, אבל כנראה שהוא יודע ללמוד מאוד טוב. אני מכיר את זה. בסדר, נכון. מהר מאוד. טוב, ממשיכים הלאה. עכשיו אני רוצה להוסיף עוד איבר חשוב מאוד. ומה שאנחנו הולכים לדבר עכשיו הוא לא פחות חשוב ממה שדיברנו קודם. לגורם פגיעתו של הרגש, בהיותו ההתחלה הראשונה, מצטרף גורם נוסף. הרגש מעצם מהותו, הרגש פה הכוונה היא לרצון שמושפע, כן? הינו בלתי מתוחם ומוגדר. ועובדה זו עושה אותו לשברי ופגיע במיוחד. על חלק רגיש ופגיע הזה משתלטת תכונת ההשפעה. היא מעלימה, מחאה או לחלופין, יוצרת ומפתחת רגשות חדשים. ומשקלטה לחלוכית הרגש מן המעשים, הרי הם מתפוררים מעליהם כעלי יבש. יש פה יסוד חשוב מאוד. מאוד מאוד חשוב, והיסוד הזה עליו מושתת כל המאבק שלנו עם החילוניות. היסוד הזה הוא כזה. בעצם כל רגש מושתת על איזשהו נורמה שהאדם מכיר ומורגל אליה. למשל, אדם שמעולם לא ראה חילול שבת, ויראה מישהו שמדליק את האור בשבת. אז מה שיזדעזע מזה באופן שהוא לא יוכל לישון בלילה. נכון? אם אדם יראה מישהו שרוצח מישהו אחר, אני פעם ראיתי איך שוחטים כבש. עד היום לא התאוששתי מזה. הייתי ילד בן 15, נער. זה היה מזעזע, באמת, פשוט מזעזע. עכשיו, כשאדם נחשף למשהו לאורך זמן ולא צריך הרבה זמן, אז חלה תופעה שנקראת נרמול. הנרמול הופך את הדבר מדבר מזעזע או לא הגיוני או מסוכן או מעשה פשע למעשה הגיוני. וזה ממילא, אחרי שזה ככה, אז אתה כבר שואל את עצמך, אז בעצם מה הבעיה? כי המושג בעיה הוא לא מושג מוגדר ומתוחם, הוא מושג מאוד מאוד מופשט, והוא תלוי ברגשות שלך. הרגשות שלך תלויים ברמת העדינות שלך, ורמת העדינות תלויה בשאלה כמה נחשפת למשהו הפוך. מבינים? עכשיו לדוגמה, הדוגמה הכי פשוטה היא הדוגמה של שפה. אני זוכר שפעם הייתי בחור בישיבה, ונסעתי באוטובוס, ואז היה שם איזה מישהו לא דתי, שביקש ממני לפתוח את החלון באוטובוס למעלה. אתם יודעים, חלונות כאלה, אז הוא אמר, חם פה בטירוף, פתח את החלון. אני אמרתי לעצמי, הבן אדם הזה, בדיוטה הכי תחתונה שיכולה להיות. היום אני לא מבין מה רציתי מעצמי, כן? אבל זה מה שאמרתי לעצמי, מה השפה הזאת? לאיזה מקום הגענו? זה מה שאמרתי לעצמי. אבל היום אני גם כן משתמש בשפה הזאת. אני בכלל לא רואה בשום בעיה, כשאני מספר לכם את זה, נשמע לי פתטי. מה הבעיה להגיד חם פה בטירוף? כן? דוגמה נוספת מהחיים היום. לפני כמה שבועות הילדים שהתחילו להגיד זה פסיכי. אז ברגע הראשון אני הזדעזעתי מאוד. אמרתי להם, אני לא רוצה לשמוע את המילה פסיכי. לא מוכן לשמוע את המילה פסיכי בבית. אחרי 5 פעמים, יאללה, שיהיה פסיכי. מבינים מה אני מתכוון? ודאי. יש באדם כוח שנקרא נרמול, והכוח הזה הוא שדבר שהיה נראה לו מזעזע מעיקורי, ודבר בלתי אפשרי, אחרי שהוא נחשף לו בכמה וכמה פעמים, אז הדבר הזה לא כזה גרוע. זה קשור לצניעות, זה קשור לשבת, זה קשור להכל. אומרים על רבי אלחנן, שהוא שמע, קרא פעם בעיתון על מישהו שנרצח, אז הוא זרק את העיתון ואמר, אני לא אקרא את זה לעולם, לא רוצה לראות יותר עיתונים. אמרו לו, מה קרה? אז הוא אמר, כי בפעם הבאה שאני אקרא את העיתון, אני בכלל לא אזדעזע שמישהו נרצח. ובאמת, אנחנו לא מזדעזעים. אם זה רצח שהוא באמת יוצא מהסטנדרט, אז אנחנו מזועזעים, אבל אם אדם, אתה יודע, זה נקרא נרמול, והנרמול הוא קיים בכל מקום. דוגמה קיצונית לנרמול, זה מה שקרה בשואה. כן, שהוא מה? פסיכולוגיה רפטישן. רפטישן? חוזרים על עצמם. על התרבות של היום החליטה שהיא תנסה להגביל את זה, למשל בפרסום. רוצה עכשיו לפרסם את עילית. אתה לא יכול בפרסום ברדיו, בטלוויזיה, להגיד יותר מ7 פעמים את השם עילית. החליטו 7 פעמים. אני חושב שהורידו את זה בינתיים אולי ל5, לא יודע את החוקים. למה? אתה שוטף את המוח. בדיוק. לא רוצים להיות חלק משטיפת מוח. בדיוק. אבל כל המציאות... מודעים לזה שרפטישן, חזרה, בדיוק. היא בעצם שוטפת את המוח. כן, והדוגמה הכי מזעזעת היא הדוגמה של הגרמנים, הנאצים.
בעצם הנאצים, השואה לא התחילה ב-1939 או 41 באקציות, זה לא התחיל אז, זה התחיל הרבה קודם, כשהמפלגה הנאצית עלתה לשלטון. והיא חזרו כל הזמן לזה שהיהודים הם צרד והם טפילים והם לא בני אדם והם תתי אדם, והורידו בעצם מהם, נרמלו את העובדה שבני אדם הם לא בני אדם. אגב, אני פעם קראתי שגרפולוגים בדקו רצו לראות איך חיילים גרמנים, הכתב יד של חיילים גרמנים שביצעו פשעי מלחמה, כולם שם ביצעו אותם, כן? והם ציפו לראות כתב מאוד מאוד אגרסיבי וכתב מאוד רע עם תכונות אופי סתניות, והם לא ראו כלום, הם ראו כתבי יד רגילים. והם מאוד מאוד הופתעו מזה. אז אני לא יודע מה הייתה המסקנה שלהם, אבל המסקנה שלי היא פשוטה. אני חושב שהתשובה היא פשוטה מאוד. האם הכתב יד שלנו הוא כתב יד יפה ועדין? כן. אבל אנחנו הרי הורגים נמלים. ואנחנו לפעמים אפילו מקקים ותיקנים, אנחנו לא... אתם יודעים, אנחנו רוצחים אותם בדם קר. אז למה הכתב יד שלנו הוא כל כך נחמד ונעים? התשובה היא כי הם לא נתפסים אצלנו כמציאות. הם לא נתפסים אצלנו כמציאות. וזה מה שקרה שם. אמנם זה קיצוני, כן? כי מדובר בבני אדם, אבל במשך שטיפת מוח קיצונית, שנרמלה את העובדה שהיהודים הם תתי אדם והם לא בני אדם, ואנחנו לא יכולים לתפוס את זה מרוב שזה נראה לנו הזוי. זה גרם לכך שכשגרמני הרג יהודי, הוא לא חשב שהוא הורג יותר מאשר ג'וק. או על כל פנים כלב, לא משנה. קצת יותר גדול. זה... מה? הלוואי שכולם היו חושבים ככה, אבל יש הרבה... על החרדים זה מה שחושבים, כן. זה מה שבאמת מנסים לעשות חלק מהציבור פה בארץ. לבטל מהחרדים זכויות. זה ההתחלה של נרמול תת אדם. עד שבסוף, עכשיו כבר מדברים על זה שרוצים לבטל להם זכות הבחירה וכל הזכויות, עד שבסוף בעצם הם כן, עכשיו כבר פוליטיקאים שמאלנים אומרים שבכלל הם לא רוצים לגייס את החרדים. הם לא רוצים לצבא אנשים שהם כאלה חסרי השכלה וכאלה פרימיטיביים. הם לא רוצים, זה יפגע בצבא. עכשיו דובר על זה לפני כמה שבועות. אז אתה מבין? אז בשביל מה אתם עושים את כל מה שאתם עושים? זה נקרא, זה בעצם הסוגיה של השפעה שמנרמלת ומכה את הרגש הראשוני. עכשיו, אני לא מדבר על זה, זה לא הסוגיה שלנו, אנחנו מדברים על מקומות יותר גבוהים. אבל גם במקומות היותר גבוהים, ברגע שהאדם נחשף למשהו שהוא לא היה רגיל אליו, אז הדבר הזה מנתק אותו מהרגש הגבוה, והוא שוכח מהרגש הגבוה הזה. עכשיו אני רוצה לספר לכם סיפור, וסיפרתי אותו פעם, אבל הוא כל כך סיפור חמוד, אז אני אספר אותו עוד פעם. וגם נקריא פה, הסיפור הוא על אדם מבוגר זקן שרצה, שתמיד היה יושן בשקט ובנחת בביתו הכת. הוא גר בקומה ראשונה. בשנת הצהריים שלו. ויום אחד הגיעו מתחת לחלון שלו עשרות נערים שהתחילו לשחק כדורגל. סיפרתי לכם את זה, לא? שהתחילו לשחק כדורגל. אדם מבוגר זקן, רצה לנוח בשקט, הגיעו מתחת לבית שלו, עשרות נערים שיחקו כדורגל. רעש מטורף. טוב, איך הוא התפטר מהם? לא אמרתי בטירוף, אמרתי מטורף. איך הוא התפטר מהם? איך הוא התפטר מהם? אז אני הייתי הולך, מבקש מהם, בבקשה, תצאו, תעשו לי טובה, תרחמו על אדם מבוגר. הם היו מביאים עוד כמה חבר'ה. בקיצור, מה שהוא עשה, בקיצור, כי כבר סיפרנו את זה פעם, הוא הלך אליהם למטה, ואמר להם, אני מאוד אוהב ילדים ונערים, זה דבר שהוא נותן לי הרבה חיות, ואני מבקש מכם שתבואו כל יום לשחק אצלי בין 1 ל-3 מתחת לחלון. אבל, כיוון שאני יודע שלא תמיד אתם יכולים, ולא תמיד יש לכם כוח, ולא תמיד אתם רוצים, אז אני אתן לכל אחד שמגיע 5 שקלים. טוב, הנערים מאוד מאוד התלהבו, והוא אמר להם, וגם תביאו חברים שלכם, שאני אביא לכל אחד 5 שקלים. למחרת הגיעו עוד 20 נערים, ובסך הכל הגיעו 50 נערים, ונתן להם 250 ש"ח. וככה, במשך כמה ימים, אחרי שבוע, הוא ירד, אמר להם, תקשיבו, יש פה 50 נערים, ובאמת יש לי חיות, הוספתם לי חיות, אבל מה אני אעשה שאני לא יכול לתת 250 שקל ביום? בסך הכל אני פנסיונר, אני אדם מבוגר, אני ככה, אז אני נותן 4 שקלים. אז הם אמרו, בסדר. היה 2 נערים שאמרו מה זה צריך להיות, אבל זרמו. אחרי 3 ימים הוא הגיע ואמר, תקשיבו, המצב קשה, 3 שקלים. טוב, אז כבר כמה נערים אמרו מה זה צריך להיות, אנחנו לא הפריירים שלו, רק בשביל 3 שקלים נבוא לשחק אצלו בזה, אבל זרמו. אחרי שבוע הוא הגיע וחתך. אמר, תקשיבו,
הביטוח לאומי עושה בעיות, אין פנסיה כמו שצריך, אני מתחנן אליכם שתישארו אצלי, אבל אני כבר לא יכול לשלם. אז התחיל להיות שם הרבה תסיסה בקהל, סיפור אמיתי, ככה אני לפחות מה שאני יודע, ולמחרת אפילו נער אחד לא הגיע. זהו. מה היה הסוד של אותו, קודם כל זה סיפור מתוק מדבש, אבל מה היה הסוד של אותו זקן? מה היה הסוד שלו? הרי למעשה הם לא הגיעו בשביל הכסף. בשביל מה הם הגיעו? הם הגיעו בשביל לשחק. אז בהתחלה, אז כשהוא מסיר מהם את הכסף, חזרנו לרצון הראשוני שהמשיכו לשחק. כתוב פה יסוד גדול. כשיש לך רצון, ואתה מתחזק את הרצון זה מצוין. אבל אם יגיע רצון יותר חזק ממנו, ובדרך כלל רצון יותר חזק זה רצון מוחשי, רצון גשמי, רצון חומרי, רצון של סיפוק מיידי, הרצון הזה ימחק את הרצון הקודם ברמה כזאת שהוא יגרום לך שאפילו לא תזכור שהיה כזה רצון. ואם הרצון הזה ייעלם, נגמר הכל. וזה בעצם הסוד של אותו זקן. מבינים? עכשיו אני רוצה להראות לכם דוגמה לזה נוספת, אולי גם הקראתי אותה פעם, זה נמצא באות ג' מהספר של הרב יחיאל יעקובזון. הדוגמה הזאת היא יותר ברורה, למרות שהסיפור הוא יותר יפה, אז הבאתי את שתיהם. אני מדריך בחוג לטעמי המקרא, אחד הילדים מתנדב לעזור לי להכין את הריהוט ואת הספרים לפני החוג ולהחזירם למקומם בסיום החוג. בתקופת בין הזמנים האחרונה קיימתי 2 חוגים מקבילים, וממילא גדל העומס על הילד. לכן כדי לפצותו נתתי לו תשלום מסוים. אבל כשהסתיים בין הזמנים ושוב ירד העומס, סירב הילד להמשיך לעזור ללא תשלום. כשניסיתי לברר מה אירע, הוא ענה לי בכעס ובמרירות. אני לא מבין מה אתה רוצה, שאני אעבוד אצלך בחינם? אתה בעצמך שילמת לי כשעזרתי לך, כי אתה הבנת שצריך לשלם. אז למה פתאום אתה חושב שתפסיק לשלם לי ואני אמשיך לעזור לך? שאלתי אותו האם הוא זוכר שזו איננה עבודה אלא מצווה. והוא ענה לי על זה דברים כדורבנות. נכון שזה מצווה, אבל גם מה שאתה עושה זה מצווה. אז למה אתה לא עושה את זה בחינם? על טענה זו באמת לא ידעתי מה לענות. וכדי להתחמק מתשובה עברתי לשאלה אחרת. שאלתי אותו מדוע בהתחלה הוא כן הסכים לעזור לי בחינם. התשובה שלו הייתה מעניינת. אני לא יודע למה בהתחלה הסכמתי. אולי הייתי טיפש, אבל זה לא אומר שאם פעם הייתי טיפש, שאני חייב להיות טיפש כל החיים שלי. זה הסיפור. עכשיו בואו נקרא את המסקנות. דברים אלה הם מצוטטים מפיו של ילד בן 10, הם מאלפים מאוד. הם מלמדים שהפרס לא רק אינו מחנך מכאן ולהבא, אלא אף מקלקל חינוך שכבר נעשה בעבר. כי הפרס גרם לך שהילד סירב לבצע בהתנדבות, אפילו גרם לכך שהילד סירב לבצע בהתנדבות אפילו את מה שבעבר כבר הסכים לעשות. הוא לא רק סירב, הוא אפילו התקשה להבין מדוע בעבר הסכים, אולי הייתי טיפש. כיצד? כשהילד לא קיבל כלום, לא קיבל תשלום, הוא היה חייב למצוא לעצמו מניע לפעולה. המניע שהוא מצא היה מניע רוחני, תחושת חשיבות וסיפוק. מניע רוחני מתקיים רק כאשר חושבים עליו ומתמקדים בו. אבל כשהילד קיבל תשלום, הוא כבר לא נזקק להתאמץ לייצר מניע כזה. היה לו מניע שנוצר מאליו, מניע חומרי ברור ומוחשי, שאינו דורש חשיבה והתמקדות. לכן בגלל התשלום, חדל הילד להתמקד במניע הרוחני, ולאחר שחדל מכך, כבר לא זכר אותו ולא הכיר בו. ההמשך זה לא קשור. אבל זה בדיוק הסוגיה של מה שדיברנו בסיפור עם הנערים, כן, מבינים? בהתחלה היה להם מניע אחד, אבל המניע הזה לא היה מניע כל כך חזק, הגיע מניע הרבה יותר חזק, הוא השכיח מהם את המניע הקודם. למה זה כל כך חשוב? זה כל כך חשוב כי בסופו של דבר, הסוגיה שלנו היא באיזה מציאות אנחנו חיים. אם אנחנו חיים במציאות, אם הכדור שאנחנו שמים למעלה, הוא כדור מאוד מאוד מוחשי, ומאוד מאוד גשמי, ומאוד מאוד חומרי, אז אוטומטית הרצונות שלנו הם כאלה שאין שום סיכוי בעולם שרצונות רוחניים, שהם דברים יותר רוחניים ואמורפיים, יוכלו לקחת אותנו. אני אומר לאנשים, נתתי לאנשים שיעור בחינוך, שאלתי אותם, אני שואל אתכם שאלה. קחו ילד בן 10. כל ילד, לא משנה מאיזה מדינה, יהודי, לא יהודי, דתי, לא דתי, לא משנה. שימו אותו מול מחשב עם משחקי מחשב. או סרט שיש בו את כל העוצמה. וליד זה תשימו אותו עם איזשהו מסמך כתוב בשפה שהוא בקושי מכיר. כתב שהוא בקושי מצליח לקרוא. אלגוריתמים מסובכים ובלתי מורכבים. ותגידו לו תבחר אחד מהשתיים. מה הסיכוי שהוא יבחר בדבר הזה? עזבו, בואו נשאל אתכם שאלה אחרת. יש לו 2 אפשרויות של משחק. משחק אחד של דיגר, או פאקמן של לפני 30 שנה, או המשחקים של היום. מה הוא יבחר?
ברור שהוא לא יבחר את זה. אז במשהו שהוא אפילו לא משחק, והוא דבר משעמם, והוא דבר שרחוק מילד ומנותק בילד ומופקע מהילד, מה הסיכוי שהוא יבחר בו? אז עכשיו בואו נעביר את זה אלינו, מה הסיכוי שילד ירצה ללמוד גמרא? אם יש לפניו כאלה דברים, הסיכוי הוא 0. ולמה? בגלל שנכון שיש הנאה מלימוד גמרא, אבל הנאה מלימוד גמרא היא הנאה שדורשת מאמץ, היא דורשת איפוק, היא דורשת השקעה, היא הנאה יותר מופשטת. היא לא הנאה מוחשית, פיזית, עוצמתית, אין מה לעשות. כן, אני יכול להגיד לכם, אולי אני גם כן, שימו אותי מול משחק מחשב מאוד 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 מעניין, לא יודע איזה משהו, אולי אני אהנה מזה יותר מאשר ללמוד גמרא עכשיו. נכון שכשאני יודע מה זה גמרא, ואני יודע מה התועלת, ואני כבר יודע את ההנאות שהיה לי פעם, אז יש יותר סיכוי שאני, הרבה פעמים לא אתן למצפון שלי להגיד, מה, הרב גולדברג שמוסר שיעורים, עכשיו ישחק במשחק של מכוניות, כשיש הבנה, אולי לא, אבל עזבו, בואו נדבר על ריק, לא יודע. לא יודע. אז איך אתה מצפה שילד ככה ירגיש? וזה בעצם כל החיים שלנו. כי כל העולם המערבי הוא דוגמה למשחק הזה. וכל העולם הרוחני הוא דוגמה לגמרא הזו. וכל החילון שקרה ב-200 שנה האחרונות הוא כתוצאה מהסיפור הזה. הוא כתוצאה מהסיפור הזה, כי כשמעמידים כזה עוצמה רגשית וכזה עוצמה של חוויה, זה גורם לך לחשוב שהדברים האחרים הם דברים מיושנים, פרימיטיביים, דברים עלובים, וגם אם פעם אהבת אותם ונהנית מהם, אתה חושב שזה דבר מיושן ופרימיטיבי. זה הסוגיה. זה הסוגיה. של פעם אין בהם את הגירויים של משחקים שלנו. הכל עובד על גירויים, על יצר הרע. אלמא דשיקרא, משקם לך כל הזמן. נכון. זהו. כל מה שאני אומר בשעה, אתה אומר בדקה. אבל שילד מקבל, גם שיש לו עדיין קושי, אין לו את ההשגה באמת להתמודד עם אותו טקסט קשה וכו', אבל הוא מקבל את החינוך, את המפתח להבנה שהדברים האלה הם אפסיים והבלים, ואתה נותן לו, ויש לו מספיק תובנה להבין את הדבר הזה, גם אם אתה תיתן לו קצת מהמשחק, הוא ילד נבון, ואתה יודע לשים לו את הערכים האלה, הוא ידע לבחור ולהגיד, אבא באמת, הבנתי, כאילו, בסדר, למרות שעם כל הגרפיקות וזה, שוב, ואני נגד משחקים ונגד סרטים, אני שומע, אבל זה יהיה בתנאי שאתה תהיה נוכח בשטח, ואתה קודם כל תלמד איתו, ואחרי שתלמד איתו הוא ירגיש את הסיפוק, ברור שהסיפוק של משהו רוחני, באמת שלו, יותר נותן לבן אדם מקום באישיות שלו. ולכן אחרי שאתה לומד עם ילד, אז זה קורה לי הרבה פעמים, הילד לא מוכן ללמוד, בשום פנים הוא לא מוכן ללמוד. לא מוכן ללמוד, לא מוכן, אני אומר לו חצי שעה, לא מוכן, לא מוכן. אז אני אומר לו 5 דקות. ואז אנחנו לומדים 5 דקות, ואז הוא אומר, טוב, עוד 10 דקות. אז אנחנו לומדים 20 דקות. אחרי 20 דקות אני מפסיק, לא רוצה להגיע לחצי שעה. ואז אני שואל אותו, עכשיו תגיד לי את האמת. איך היה? אז הוא אומר, היה כיף. ואז אני אומר לו, היית מחליף את זה עם המשחק מחשב? אז הוא אומר לו. הוא ירוץ עכשיו למשחק מחשב, ואם עכשיו אני אגיד לו בוא נלמד, הוא ישחק ולא ילמד. אבל אתה מבין מה אני אומר? אני לא בא להגיד אסור לשחק במשחקי מחשב, ואני גם לא, זה הנושא של השיעור, אני מדבר עלינו, לא על ילדים. אנחנו בתוך המשחק הזה. אבל אני בא ואומר שזה רק אחרי שהילד כבר עשה את הפעולה וחי אותה והרגיש את הרגש הזה. וגם אז זה צריך תחזוק כל היום. אם תבוא ותגיד לו, אתה זוכר איך הרגשת אתמול, והיה כזה כיף, אז עכשיו גם כן תלמד, אז יש ילדים שהם באמת רוחניים וברמה גבוהה שהם ילכו על זה. אבל רוב הילדים יגידו, אני לא יודע על מה אתה מדבר רבה. עכשיו זה לא מעניין אותי. זה בדוק. אתה תלמד אותו עוד פעם, ואז אחרי חצי שעה אתה תגיד לו, ואיך היה? וזה חובה, תמיד תעשו את זה. כי כשאתם עושים את זה, אתם בעצם מייצרים התניה חיובית, שמלמדת את הילד בתת מודע שלו, שבעצם היה פה איזה משהו נחמד. אבל אם אתה תיסע לחופש שבוע, ותחזור אחרי שבוע, אז תבדוק בקילומטראז' של המחשב, ותבדוק בקילומטראז' של הגמרא, יהיה פחות בגמרא. אתה מבין? זה רק אם אתה נוכח באופן מאוד מאוד בולט. ואין לו ברירה גם. הילד הולך לבית ספר, הוא לומד שם. נכון? יש לנו מערכת שמכריחה אותו. אז בסדר, אבל זה אני הבאתי רק בשביל להראות את הסוגיה איפה אנחנו נמצאים. כי בעצם אנחנו נמצאים באותו עולם. והעולם של האינטרנט אגב, ושל כל הטכנולוגיה ושל כל המערכת, הוא העולם שכל כך מסובך פה.
כי הוא עולם כל כך עוצמתי וכל כך ממכר וכל כך נותן כל כך הרבה דופמין למוח וכל כך הרבה ריגושים וחוויות והכל, שאתה בא ואומר למישהו בוא, אז הוא לא, זה לא מדבר אליו. עכשיו שוב, לא כולם ככה, כן? עובדה שאתם מגיעים לשיעור שלי, אין לי מצגות, אין לי AI מאחוריי, אין לי מי, אני מסרתי שיעור בתשעה באב, בפתח תקווה. אז באותו ערב מישהו שלח לי מצגת שהוא עשה ב-AI על השיעור. תשמעו, ה-AI הזה תותח. אמרתי לעצמי, אם הייתי שם את המצגת פה ומראה זה היה מובן פי 100 השיעור, אבל זה היה הורס את כל השיעור. הרב שך, אגב, לא הסכים בזמנו שיהיו גמרות עם ציורים שונים וצבעים שונים בכל מיני עזרי לימוד, הוא לא הסכים שיעשו את זה. מה שיש היום אצל כל ילד, שאלו אותו למה, אז זה יעזור להם ללמוד יותר טוב, אז הוא אמר, לא, זה יגרום לילדים לחיות רק לפי החוויה החושית שלהם. אי אפשר, אנחנו חייבים ללמד אותם להתעלות מעל זה. אבל זה היה פעם, היום אנחנו כבר לא שם, היום הלוואי שהם יסתכלו בעזרים, בדיוק. טוב, עכשיו, איך כל זה קשור אלינו? אז מסקנת הדברים עד עכשיו, בעצם מה שרציתי להביא בשיעור הזה זה להראות שהדעת שלנו וכל ההחלטות שלנו מושתתות על רצון קודם שמעוצב על ידי המציאות שנמצאת מסביבתנו, ואין לנו אפשרות להתמודד עם המציאות הזאת. המציאות היחידה היא לברוח. ולכן אותו אדם שבא ואמר, אני אחליט אם אני לוקח את זה או לוקח את זה, אני אסתכל על הכל ושם אני אחליט, האדם הזה הוא טועה. כי ברגע שהוא מסתכל על הכל והוא נחשף להכל, אז הוא קודם כל זה נהיה חלק מהמציאות שלו והרצונות שלו, ודבר שני זה גם יגרום לו להשכיח את הרגשות הקודמים שהיו לו, כמו שאמרנו. אנחנו חייבים לשמור על עצמנו בצורה מאוד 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 קיצונית, כדי לשמר את הרגשות העדינים שיש לנו. אין ברירה אחרת. זהו. עכשיו, אני רוצה להמשיך את הקו הלאה, ולהסביר שזה סוגיית חודש אלול. זה למעשה הסוגיה של חודש אלול. חודש אלול הוא בעצם איזשהו בועה כזאת שנועדה לאפשר לנו לחזור בחזרה, קצת על כל פנים, לתקן את הבעיה הזאת. זאת אומרת, חודש אלול הוא איזשהו חלל שבו אנחנו אמורים, חודש אלול לפני ראש השנה. ראש השנה זה עולם הבחירה שבו אתה ממליך את השם. ממליך את השם בדעתך. אבל לפני המציאות הזאת יש מציאות של חודש אלול. העולם נברא בחודש אלול, לא נברא בראש השנה. אז יש בספרים שחודש אלול מיוחד לסוגיית הרצון שלפני הבריאה. הקדוש ברוך הוא עלה ברצונו לברוא את הבריאה. אז הבריאה נבראה בחודש אלול, בסוף אלול ובראש השנה. אז לפני, כביכול שזה לפני, הסוגיה של חודש אלול זה הסוגיה של עלה הרצון. הרצון הזה שאנחנו מדברים עליו מקביל ברצון של האדם. בשביל לייצר את הרצון הזה מחדש, לייצר מקום חדש, לייצר מקום שבו אנחנו נושמים עוד פעם אוויר פסגות, מרגישים עוד פעם רגשי קודש. המקום הזה הוא המקום שנקרא חודש אלול. זה הסוגיה של חודש אלול. כדי שנשפר את הרצון שלנו, כדי שנוכל להמליך את הבורא כמו שצריך. כי ההמלכה היא כבר בשלב שמגיע בציור, נניח שההמלכה היא בהחלטה. אז אם אתה תגיע לחודש אלול כשאתה נורא נמוך, איך אתה תחליט החלטה כזאת טובה? אתה צריך מלכתחילה להגיע, תכניס עצמך למקום יותר עמוק, יותר גבוה, תנשום אוויר פסגות. אז ממילא תוכל להגיע לשם. מי גילה לנו הסוד שזה העניינו של חודש אלול? בארי כתוב שחודש אלול רמוז בערי מקלט. אשר לא צדע ואלוקים נע לידו ושמתי לך מקום. נע לידו ושמתי לך מקום זה ראשי תיבות אלול. אז רב מוישה היה אומר תמיד שחודש אלול הוא עיר מקלט של הזמן. כמו שיש עיר מקלט במקום, יש עיר מקלט בזמן. רוצח בשגגה בעצם איבד את המקום שלו כי הוא רצח מישהו. הוא צריך ללכת לעיר מקלט שזה מקום של אנשים יותר גבוהים שממנו הוא ינק חיות. הוא איבד את החיות שלו, הוא צריך ללכת למקום יותר גבוה שמשם הוא ינק חיות. בעצם הצרה הגדולה שכשבן אדם יתרגל לרגש יותר גשמי ומוחשי, כמו הילד ההוא בחוג לקריאה, הוא כבר לא ירגיש את הרגש ההוא, הרגש ההוא מת, זהו.
הרגש ההוא מת. אין אפשרות לחזור עכשיו להרגיש את אותו רגש. כמה שידברו איתו, כבר לא ירגיש את זה. הוא צריך להגיע למקום אחר, יותר גבוה, להרגיש רגשות חדשים, נוספים, להתחבר למשהו שייתן לו חיות חדשה. זה הסוגיה. זה הסוגיה של חודש אלול, ולכן אנחנו מוצאים אצל חלק מרבותינו הקדושים שהיו בחודש אלול, נמצאים 40 יום ולא יוצאים מהישיבה. מכירים את ההנהגה הזאת? זה הנהגה שלמשל בדור האחרון רבי בנימין זילבר היה ככה. רבי בנימין זילבר היה מגיע לישיבת בית יוסף בתל אביב, והיה נמצא שם 40 יום עד יום כיפור. ותמיד שאלתי את עצמי, מה העניין ההנהגה הזאת? מה? הוא רוצה לחזור בתשובה? מה הוא רוצה? בסדר, אתה רוצה להיות צדיק, תהיה צדיק כל השנה. אני לא כל כך מבין, כן, רבי שלמה פישר היה כל השנה בישיבה. אז אני לא מבין מה הרעיון נכון, לא. הוא רצה לחזור לאוויר של עולם הישיבות. לחזור למקום שהוא לגמרי טהור וקדוש. אדם נמצא בתוך עולם המעשה. הוא נמצא בתוך עולם המעשה, הוא חי את עולם המעשה. בתוך עולם המעשה לא מרגישים את חודש אלול, אין מה לעשות. הוא רוצה להרגיש את חודש אלול. כשאתם שואלים אותי מה העבודה של חודש אלול, העבודה של חודש אלול היא להרגיש את חודש אלול. העבודה של חודש אלול היא להיזכר ברשמים של הרגשות שהיו לך. גם אם רגשות מתים, נשאר רשמים כלשהם. גם אדם שהיה, לא יודע, למד בישיבה, בוולוז'ין, ונהיה מסקיל, ויצא לגמרי מדרך הזה, אם הוא יחזור בחזרה לישיבה, הוא ירגיש משהו. הצלילים, הריחות, המנגינה, הוא ירגיש, הרמזים קיימים. הם לא קיימים, הם כן קיימים. וזה בעצם הסוגיה. זה הסוגיה. טוב, כבר עבר המון זמן, אז אני לא אעריך יותר מדי, אבל נגיד בקצרה. בתורה, אלול לא מופיע בתורה, אבל רב מוישה בגאונותו מצא מקום אחד שכן יש חודש אלול בתורה, וזה בפרשת עקב, שכתוב בתורה שעיני השם אלוקיך על ארץ ישראל מראשית השנה ועד אחרית שנה. אז חז"ל דורשים שראשית השנה זה ראש השנה. אז אמר רב מוישה, אם כן, אחרית השנה מה זה? חודש אלול. אז כתוב בחז"ל בתורה שאלול הוא אחרית שנה. זה מה שכתוב. נכון. מה זה אחרית? אז רב מוישה נתן לזה שיעורים רבים, והוא הסביר שאלול זה בעצם, חוץ מזה שהוא לפני ראש השנה, והוא הכנה לראש השנה, אבל הוא גם סוף השנה. אי אפשר להתעלם מזה שהוא סוף השנה. ובזה שהוא סוף השנה, הוא בעצם הכי רחוק מתחילת השנה. והדבר שהוא הכי רחוק, הוא הכי מנותק, והכי מופקע. הוא תמיד אמר שהסוגיה של חודש אלול זה שהוא הסוגיה של ונושנתם. כתוב כי תוליד בנים ובני בנים ונושנתם בארץ. ואז עשיתם הרע בעיני השם וכו' וכו' וכו'. עשיית הרע קורית מזה שאדם יש לו התיישנות. התיישנות, מה העניינה של התיישנות? התיישנות זה שאת אותם רגשות אדירים ועצומים שחווית בהתחלה, ושנתנו לך חיות מלאה, הרגשות האלה נעלמים וקיים, ומגיעים דברים אחרים. ומגיעים דברים יותר, נקרא לזה נמוכים, שהם תופסים את הנפח ומשתלטים על האירוע. ואת הרגשות, העליונים וזה, אתה אומר, לא יודע מה זה היה, זה כבר נראה לך משהו של עולם קדמון יותר. זה התיישנות. אז כשאתה מתחיל את השנה, ואתה כולך מלא חיות ורצון להעלות ולהתעלות ומשהו אחד, אבל כשלאט לאט עולם החומר משתלט עלינו, ויורד ויורד ויורד, מגיעים לחודש אלול. היום כבר מסדרים את זה בצורה כזאת, שאלול הוא כבר התחלה של שנה חדשה. אז אנחנו קצת מנותקים מזה, אבל באמת אלול הוא סוף השנה, הוא האחרית. הוא הסוגיה של התיישנות. זה כוחו של אלול מהמקום הנמוך שלו. ועל זה מגיע הסוגיה של תקיעת שופר שנועדה להרעיד את הלבבות, והסוגיה של האלוקים נלדו וצפי לך מקום, שזה סוגיה של עיר מקלט, והסוגיה של תחילת הבריאה, שזה שייך להתחלה הבאה, לחודש תשרי. זאת אומרת, בחודש אלול יש בעצם שתי סוגיות. יש סוגיה אחת שמצד אחד, מצד טבעו של סוף שנה הוא הסוף, כמו במעגל. מצד אחד המעגל הוא הסוף של המעגל, מצד שני מעגל הוא קרוב מאוד להתחלה. זה הסוגיה. אני שאלתי אתכם בהתחלה, למה חודש אלול לא כתוב בתורה? הוא רק כתוב ברמזים. עכשיו, מי כתב את כל הרמזים האלה?
הדורות האחרונים באלף השישי. לפני כן גם לא היו את הרמזים האלה. מה הסוגיה? כן, כל הראשונים. באלף השישי, לפני כן לא היה דבר כזה. למה? כי האלף השישי הוא סוף ימי עולם. כמו שהחודש, אנחנו בעצם האלול של כל ימות עולם. ובאחרית אין רגשות, הכל מת. הכל גשמיות, הכל מוחשיות, הכל רק המציאות שאתה רואה מולך. אז אין מקום למה, אבל יש רמזים. רמזים, מה העניינם של רמזים? העניינם של רמזים זה שהם בעצם מזכירים לך על המציאות יותר עליונה שחבויה פה. זה מה שרמזים מזכירים. כל רמז בא ואומר, נכון, אני לא מופיע פה בפועל, כי הרגו אותי את הרמז. כן? נשארתי כרמז. רמז משמעות הדבר שהדבר הזה קיים בתוך תוכי באיזשהו מקום עמוק. גם באדם, גם עם הרגשות באמת בתוך תוכו במקומות עמוקים, הוא יכול פתאום להיחשף לזה. ולכן יודעים הרבה סיפורים על אנשים שפתאום שמעו קול נדרי, אנשים שהיו חילונים וירדו מהדרך 50 שנה, שמעו קול נדרי וזה הדליק בהם איזה משהו. אז זה נקרא רמז. זה הסוגיה של חודש אלול. חודש אלול הוא נמצא אצלנו כרמז. זאת אומרת, בפועל מול עינינו אנחנו רואים אחרית שנה. רואים את סוף ימות עולם, רואים הכל, הרוחניות פשטה רגל. אבל כרמז היא נשארה. ומה הרמז אומר? הרמז אומר תיכנס פנימה. אם תיכנס פנימה, אם תחדור פנימה, אתה תיכנס לעולם שבו אתה תוכל להחיות את כל מה שאיבדת. וזה המטרה. זה המטרה שלנו, לא להיכנע למערכת הזאת שבעצם מדרדרת אותנו בלי שאנחנו שמים לב. אז מלא שאתם שואלים אותי, תכלס, אז איך מתמודדים מול המערכת שהעמדנו היום? שהיא מערכת שבעצם שולטת עלינו בלי שיש לנו יכולת תגובה. התשובה האמיתית היא לברוח ממנה. לא להיכנס לשם. פשוט לא להיכנס לשם. אבל אם בכל אופן, בלית ברירה, בן אדם נמצא שם, כן? כי זה העולם שבו הוא חי, אז... אני לא מדבר עכשיו רק על אינטרנט, אני מדבר על העולם המערבי. אז הדרך להתמודד עם זה היא למצוא זמן שבו אתה אומר לעצמך, אני עכשיו נכנס, לא ראשי ורובי, כולי, בתוך הקדושה. עכשיו אני צולל לשם ואני חי שם, זה חודש אלול. כדי שכל המציאות שלך תשתנה ולו במעט, כדי שתוכל לבוא ולהמליך את בורא עולם בראש השנה. זה בעצם המטרה. עכשיו, יש עוד דרך להתמודד עם זה, אבל כבר מאוחר מאוד, אז אי אפשר להאריך שעה ו-25 דקות, אני חשבתי שנספיק להגיע. אי אפשר, ועל זה מדבר הרמז הראשון של בעל הטורים, אבל לא הספקנו, אז אני אגיד בקצרה, ממש בקצרה. יש פה, טוב, יש לפני האות ד' יש את הגאון הקדוש רבי סול סלנטר, ברח לי הכותרת שלו. הגאון הקדוש רבי סול סלנטר היה אומר שבטבע האדם להיות נמשך בדעותיו ובמידותיו אם לא יהיה הוא מושך. ובכן, אם לא חפץ האדם להיות נמשך, צריך להשתדל להיות מושך. אם אתה לא רוצה להיות מישהו שמושפע מהסביבה, אתה צריך לעשות פעולה אקטיבית שתעמד את עצמך כלא מושפע. אתה לא צריך דווקא להיות משפיע על מישהו אחר, אבל לא להיות מושפע על ידי פעולה אקטיבית. לבוא ולהגיד בצד, אני לא מושפע, אני לא מתערב, אבל אני לא מושפע, אתה מושפע. אבל לעמוד בצד, דוגמה לזה, אם כולם מוחאים כפיים במהירות, אז מה הסיכוי שאתה תמחא כפיים במהירות? גם כן? 100%. אתה תמחא איתם באותו מידה. אז אם אתה רוצה שלא למחוא איתם כפיים במהירות, מה תעשה? אבל אתה חייב למחוא כפיים. אז אתה מאמץ למחוא כפיים בכוונה יותר לאט. אם תמחא כפיים רגיל כמו שאתה מוחא, תוך 10 שניות אתה מוצא את עצמך מוחא כפיים יחד איתם באותה מהירות. אם תשקיע מאמץ ומחשבה למחוא כפיים לאט, אתה תמחא לאט. יש סוגיה שלמה של חודש אלול, ולא נדבר על זה השנה, כי אין זמן, לא הצלחנו להגיע לזה, שהאדם צריך להיות זה ששולט במציאות ולא נשלט. אם אתה שולט, אם אתה מעצב את המציאות ולא נשלט, שזה עיקר צורת אדם, אז אתה פחות מושפע מהמציאות. אבל אם אתה עומד פסיבי וכל דבר אתה אומר מה אני יכול לעשות, אז לא, אתה תהיה מושפע.
וזה מה שכתוב בבעל הטורים. עת לבבך ועת לבב מדבר על זה שהקדוש ברוך הוא ימול את לבבנו בעתיד לבוא. ימול את לבבנו בעתיד לבוא, הכוונה שיחזיר לנו את אותם רגשות שנעלמו לנו. יחזיר לנו את אותם רגשות, אבל איך אפשר להחזיר את אותם רגשות? איך אתה קשור לזה? זה קשור לאלול, אומר בעל הטורים, כך נהגו להשכים ולהתפלל לסליחות. אתה צריך לקום מוקדם ולעשות. עיקר מנהג הסליחות הוא לקום מוקדם. אני לא יודע אם האשכנזים יודעים את זה. אבל זה עיקר תקנת הסליחות. לקום מוקדם ולהיות מעורר השחר. להיות זה שבא ויוזם פעולה מצדך. במוצאי מנוחה, כי דמנוחה תחילה. אנחנו פועלים את הפעולה. כשאתה פועל את הפעולה מיוזמתך ואתה זה אז אתה לא מושפע. אז זה דרך נוספת להצטרף לרגשות הקודמים שהיה לנו פעם. כאן צילי מילין, זה כל מה שרציתי לבאר היום. סוגיית חודש אלול עניינה להחזיר אותנו לאותו מקום של רגשות שהם המקום האמיתי שלנו, שהוא מת וקעה ונעלם בעקבות מציאות מוחשית שהשתלטה עלינו. לכן המציאות הזאת היא קיימת דווקא לפני ראש השנה, והיא סוגיית המציאות שבאה לפני עולם הרצון. הדרך לעשות זאת היא או על ידי שבורחים, זו סוגיית עיר מקלט, תברח לעיר מקלט, תיכנס למקום לישיבה, או על ידי שפועלים פעולה הפוכה, אבל כמו שדיברנו. ונסיים בזה שגם לבוא לשיעור הזה בשנת 2026, בשעה 9:30 בערב, יש בזה מן הכניסה למקום הקדושה. מה אמרת? תשפ"ט? תשפ"ו. אז שנזכה בעזרת השם להיות נאה דורש ונאה מקיים, וניכנס לחודש אלול כמו שצריך.